אבל זה אנחנו כאילו מתחילים. אנחנו מתחילים, הנה. טוב, אז אנחנו מדברים על אוטופיה, וזה מה שאנחנו מדברים עליו כמה שבועות, אז אני רק אסביר מה אני עושה ומאיזה מבט אני בא. כן. יש עוד, כן, יש עוד אנשים. אולי נחכה איזה שתי דקות. לא, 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 נתחיל וזה, כבר כדאי להתחיל. להתחיל? כן. טוב, טוב, אז מה שהיה לנו לפני שבועיים זה שרולי דיבר, ורולי הוא נתן לנו סקירה, לא רק סקירה, היה מאוד עמוק, אבל זה היה משהו מההיסטוריה של הרעיונות, יש לי איזה עניין בהיסטוריה של הרעיונות, אני מתעסק בזה. ולפני שבוע היה לנו את סינתיה, והיא נתנה לנו ראייה היסטורית, ספרותית וכו', ויש לי גם עניין בזה. אז אני מאוד נהנה מזה. מה שאני אעשה היום זה יותר המשך של מה שרולי עשה לפני שבועיים, מה שסינתי עשתה לפני שבוע. ואני בא מפילוסופיה יותר מאשר היסטוריה של הרעיונות גם זה, אבל בעיקר מפילוסופיה. ולכן זה יהיה, פילוסופיה זה יותר ניתוח מושגים והבנת מאשר הרצף ההיסטורי והמיקום של הדברים. ולכן גם מאוד חשוב לי האינטראקציה איתכם עכשיו בשעה ומשהו הקרובים, זה מאוד חשוב, לא רק כי אני לא רוצה להביא אתכם וכן הלאה, אלא גם מפני שאם אנחנו מנסים לנתח את המושג, אז הבאתי הרבה ספרים ויש הרבה מה לומר, אבל זה לא חשוב, אתם יכולים לקרוא את זה גם באינטרנט, בוויקיפדיה, אבל מתוך רעיון זה קצת יותר מסודר. אז כאילו, אני אוהב לדבר, מאוד, והילדים שלי יודעים את זה, אבל זה לא כאילו הרעיון עכשיו, אוקיי? Okay? טוב, לגבי מה שאנחנו מנסים לעשות עכשיו, אני רוצה לתת כמה כותרות להרצאה הזאת, כאילו זה לא בדיוק, אני פותח עם איזה סוג של הרצאה ואני רוצה שתפריעו לי, אם מפריעים לי אני פשוט אפסיק לדבר, אולי. אז אפשרות אחת זה להציג, זה להגיד, למה אוטופיות, אנשים מן השורה בדרך כלל חושבים שזה נחלת השמאל, ובפועל זה בדרך כלל נחלת הימין. שאלה מעניינת, אוקיי? או איזה מקום, אם בכלל יש, לחשיבה אוטופית, בתיאוריות של צדק חברתי. הדוקטורט שלי זה בצדק חברתי, בתיאוריות הצדק חברתי, רק שאני שואל שאלה קצת אחרת, אבל לא משנה, אפשר לחבר בין המושגים, זה התחומים שאני מתעסק בהם. או אפשרות אחרת, אני חושב, ושוב זה כבר דעתי, לא דעתי הפוליטית, אלא דעתי האישית, על מה שקורה בארץ, אפשר להציג את השאלה הזאת אפילו כחלק מהשאלה היותר גדולה, למה המחאה החברתית לפני שנתיים לא הייתה כל כך, לא הייתה לה השלכות כל כך מרחיקות לכת, כמו שאנשים חשבו שיהיה לה בהתחלה, בין אם אתה בעד המחאה או נגד, לא משנה. זה נראה לי דרך אחרת להציג את הדברים האלה. כי אני חושב שאנשים מן השורה מתלהבים חושבים בצורה אוטופית או חושבים בצורה מהפכנית. והשאלה היא האם זה רק מפני שיש איזה כוחות מאוד מאוד חזקים, או מפני שיש משהו שהם לא מבינים, או שאנחנו לא מבינים. ואני לא אומר, אני לא אומר שזה כל הסיפור, אני חושב שזה חלק מהסיפור. אז אני רוצה להסביר איך אני רוצה לעבוד, ואם משהו לא מובן, לא כי התחלת לחלום, אלא כי משהו לא מובן, אז תגידו לי, אוקיי? כי הדברים האלה יכולים להיות מאוד מאוד מסובכים, ואני רוצה לפשט את הדברים, עד כמה שאפשר. כן. איזושהי עברה. כן. העניין זה שהאוטופיות, מצמידים אותם לשמאל, זה סוציולוגיה, אבל מאיפה היסטורית אתה מביא את זה שזה מתאים בכל העולם? יפה, יפה, אז בדיוק, בדיוק. זה מה שיפה בפילוסופיה, זה בדיוק מה שלא יפה בפילוסופיה, זה מנותק מהמציאות או מהאחר, כן? אז אני צריך לטעון את זה מושגי. לא חברתית. אני יכול להראות את זה חברתית. זה יהיה כאילו, הרבה פעמים בפילוסופיה יש גם איזשהו צד של היסטוריה של הרעיונות. אבל אתה יודע שזה פילוסופיה מתי שעיקר עבודה מנותקת בקשר. כן, ואז אתה יודע שזה פילוסופיה. אתה עובד עם המושג, זה יעבוד בכל עולם נתון. גם אם העולם שלנו היה עולם הפוך, זה היה עובד. כי זה ניתוח מושגי. יכול להיות שאין דבר כזה פילוסופיה. אני חושב שיהיה. ולכן, אז אל תגידו לי, זה מנותק, זה מנותק, זה רעיון. אבל זה לעבוד עם הרעיון, להבין למה זה צריך להיות ככה. זה מה שאני צריך להוכיח. אני יכול לעבוד מתוך העולם שלי. עכשיו רק להסביר. אני רוצה לסיים עם רולס. רולס זה מה שאני מכיר יותר טוב מהדברים האחרים שאני רוצה לדבר עליהם. אז אם
אני מקווה שיהיה מספיק זמן לחלק השלישי. אני רוצה לעשות שלושה דברים. להתחיל ממה שאני מכיר הכי פחות, ולעשות להגיע למה שאני מכיר יותר. אוקיי, אני רוצה להתחיל ממה שאני מכיר הכי פחות, זה הדיונים של מרקס. למה? אני לא במרקס, אבל מרקס ואנגלס, לא משנה, זה כל החבר'ה האלה, הם עובדים ביחד. הם חלק מאוד גדול מההתחלת, כאילו, העבודה שלהם בפועל, במובנים מסוימים, זה ביקורת על מה שהם קוראים, אנשים שהם הסוציאליזם האוטופי. אז אתם יכולים לבדוק את זה בוויקיפדיה. יש אגב הבדל מאוד גדול בין המאמר בוויקיפדיה בעברית או באנגלית על זה. כן, שבאנגלית מדברים על הקיבוצים, בעברית לא מדברים על הקיבוצים. זה כל כך, כל כך צפוי. על החשיבות של הקיבוצים בהקשר הזה. כן, קיבוצים זה, זה סוציאליזם אוטופי, זה מסוים, כן? והקומוניזם זה הרבה, זה בא ממקום של ביקורת על זה, אוקיי? אז צריכים להבין את זה. על זה אני מכיר, מה? אבל זה חשוב לי, כי זה נראה לי, אחר כך אני רוצה לעבור לנוזיק, שהוא מבחינת, מי ש... אני אסביר את הדברים, אבל זה בעצם האמירה הכי חזקה של הימין בארצות הברית. הוא לא באמת בא מהמין, הוא בא מהשמאל ונהיה ימין, אבל זה חשוב לי. זה ביקורת על רולס, ואז אני אציג את רולס. אוקיי? כי כדי להבין אותו לא צריכים להבין את הבן אדם שהוא מבקר, אבל מה שמדהים זה שהנה, זה אחד הספרים, אמנם הוא כתב את הספר בטעות, אבל זה אחד הספרים הכי מוצלחים בפילוסופיה פוליטית במאה ה-20, והשם הוא Anarchy, State and Utopia. זה בתוך השליש האחרון, אמנם זה שליש הרבה יותר קטן, אבל השליש האחרון של הספר הוא על אוטופיה. אוקיי? אז זה חשוב מאוד. ואחר כך אני רוצה להגיע לרולס, שלא מדבר על אוטופיה, עד כדי כך שבכל ספריו זה לא מופיע אפילו באינדקס, זה לא מופיע במפתחות, חוץ מבספר שהוא מעביר הרצאות על פילוסופיה פוליטית, ואז הוא מדבר על מרקס, אז באמת לזה בפנים. אבל אני רוצה לנסות לשאול יחד איתכם, אחרי שתבינו קצת יותר את התיאוריה שלו, שזה ספר כזה גודל, אבל לא משנה, נדבר על זה מבחוץ, האם זה באמת שם בכל אופן? אולי זה ממש עמוק שם ואני טוען שם. אוקיי? נתחיל? אוקיי, ותעצרו. אוקיי. אני לא יודע הרבה על מרקס, אבל מרקס ואנגלס, לא משנה, ביחד, גם במניפסט הקומוניסטי וגם במאמר, מאוד חשוב מהמאמרים, כאילו, שמתחילים התחלה. אז יש מאמר שנקרא, לא, חיפשתי את זה בעברית, רציתי את זה לכם, אבל לא מצאתי את זה בעברית. אולי תמצאו את זה באינטרנט. כמובן זה תרגום, אבל באנגלית קוראים לזה Socialism, Utopian and Scientific. כן? סוציאליזם. אוטופי ומדעי. הוא כמובן הוא רוצה להגיד שהוא מדעי והם לא מדעיים, והדרך להגיד שהם לא מדעיים, כאילו לבזות אותם זה לקרוא להם אוטופי. שהוא בעצם יוצא נגד שלושה אנשים, סן סימון, פרר ואוון. ישני? מה? מי השני? פר, איך אומרים את זה? זה ש... פויר. כן, איך כותבים את השם? זה שם סופתי. איך כותבים את השם? F-O-U-R-I-E-R. פוריה. פוריה. אני לא יודע. זה אף פעם לא נשמע משוכנע כשאני מדבר סופתי. פוריה. אז התייאשתי מזה בזמן ביותר אנגלית. ויש שם פה כמה אופציות, אבל בעצם... הם סוציאליזם מוקדמים, והוא יוצא נגדם. Okay? הוא יוצא נגדם, ביותם לא מספיק מדעיים לשיטתו. והביקורת שלו, לפחות במאמר הזה, הוא ביקורת מעניינת. קודם כל, הוא אומר, רעיונות מאוד יפים על איך שאפשר לעשות את העולם יותר יפה, כאילו זה בא מתוך זה שיש לך מוח מאוד מאוד יפה. ואתה בן אדם מאוד אינטליגנטי, גם עם נשמה. וזה דבר נטולת הקשר מבחינה היסטורית, מבחינת העולם האמיתי שיש בחוץ, וההיסטוריה, וההתפתחות של הפילוסופיה, והקפיטליזם והכל, ויכולת לצוץ בכל דור, והיינו מאוד שמחים לראות אותך, כן? דבר כזה, הוא לא יכול להביא למהפכה האמיתית, כי זה לא להבין מה באמת קורה בעולם, שיש פה התפתחויות, כך מעצבים, שיש פה עולמות שמשתנים, ותמיד יש
מאבק, ואז פה הפרולטריאט יוצא וכולי. מכל הדברים האלה, כל הרעיונות היפים שאתה רוצה ליצור עולם, וישבת במשרד לבד, בחדר עבודה, וכתבת איך העולם צריך להראות, ואיך אתה יכול להביא את העולם לשם, גם אתה צדיק גמור, זה מאוד יפה, זה נוטלת הקשר. אוקיי? וכל הרעיון המרקסיסטי, בין אם הוא צודק או לא, אני לא מרקסיסט, אני לא תומך בו, אבל לא משנה, זה בנוי על זה שיש לו איזו ראייה היסטורית לשיטתו, ואיזו הבנה מדעית לשיטתו של איך העולם מתקדם, כמו איזה משהו הגליאני וכולי, זאת אומרת, יש לו איזו ראייה איך העולם מתקדם, ויש תמיד מאבקים, והנה הקפיטליזם שם, ואנחנו פה, זה דבר ראשון. דבר שני הוא, מבחינתו, אנחנו צריכים, אנחנו זה העובדים, וכאילו, מבחינתו אנחנו זה העובדים, לא משנה שהוא לא היה עובד, כפיים הוא היה כותב ספרים, אבל לא משנה, כי אנחנו צריכים לעשות מהפכה, אנחנו צריכים לקום ולהפוך את העולם. וזה נראה, כן? ומבחינתם זה לא בדיוק נראה ככה, כן? עכשיו תשימו לב לנקודה שהיא תהיה יותר חשובה בשבילי בהמשך, אבל היא גם קשורה לזה, וזה שאתה יכול לעשות עולם אוטופי, אנחנו יכולים לעשות עולם אוטופי בחדר הזה, במישור העקרוני, כן? אנחנו יכולים לשכוח מהעולם כדי לעשות מהפכה אוטופית. אנחנו נעשה אוטופיה, אז נחליט איך צריכים לחיות. אנחנו נבחר בין כולנו, ונעשה מה שאנחנו רוצים, כי אנחנו אנשים שמבינים אחד את השני, יכולים לדבר בשפה משותפת. אז אם יש לנו את אותם אידיאלים, נעשה את העולם שאנחנו רוצים. אנחנו יכולים בעצם להגיד, אנחנו לא אכפת לנו מהעולם. בעצם, אם נגיד את זה בצורה מבזה, השאלה האם הקיבוץ זה צדק חברתי, היא שאלה האם לקיבוץ, לאנשים בקיבוץ, או שאנשים שעושים את הקיבוץ, אכפת להם בכלל ממי שלא בקיבוץ. כן? כי אנשים אוהבים לומר, כאילו, בהתחלת המדינה היה הרבה צדק חברתי, תראה את הקיבוצים, והיום תראה את מצב המדינה, אבל אתה שואל את עצמך שנייה אחת, האם הקיבוצים זה מראה שאכפת לאנשים מצדק חברתי? אם צדק חברתי זה לדאוג לחלש, החלש הוא לא נמצא בקיבוץ בכך. כי מה אתה חשבת? שמפני שתעשה, מה בן אדם כשהוא עושה חשיבה אוטופית עושה? ואני אעשה עם איזה מעבדה בבית שלי, ואני אתנהל עם הילדים שלי ועם כל מכיריי בצורה כל כך יפה, כולם יוצאו להיות כמוני. כן? כולם יוצאו. בעצם העולם הישיבתי החרדי של בני ברק והקיבוצים זה בדיוק אותו צורת חשיבה. כן? אני אקח את החבר'ה שלי ונעשה איזה עולם סגור, ואנחנו נתנה את כולם אחר כך ויגידו, אנחנו רוצים להיות כמוך. אתה לא בא לתקן את העולם. אם אתה מתקן את העולם, אתה דואג גם ממי שלא נמצא על הקיבוץ. וזה נראה לי איזו אמירה יותר כללית, קומוניסטית אם תרצו. אני לא קומוניסט, אבל אם אתה רוצה... אבל זה היה המקורת של אנגלס. אני לא בטוח עד כמה, אני חושב שזה מה שיושב שם עמוק, אבל אני לא בטוח עד כמה זה הוא, או עד כמה זה איפה שאני רוצה לקחת אותו. הוא אומר, הם לא מבינים את המצב ההיסטורי, ההתפתחותי, ואתה איזה מוח שם לבד, בן אדם מאוד אינטליגנטי, מאוד נכון. ובעצם הוא עושה, אתה בעצם אומר שהוא באיזשהו מקום עושה אותו דבר. אני אומר עליו. כן, זה נשמע מדהים. כן, כן, לא, זה באמת, כן, אבל אני לא בטוח עד כמה, אני לא יודע מספיק עד כמה הביקורת שאני אומר היא מספיק קרובה לביקורת שהיה לו, שהייתה לו. אני מרגיש שזה כאילו מחובר, אבל אני כאילו מנסה לצאת מהביקורת שלו ולומר, מעבר לזה, כלומר, הוא אומר, אתה צריך להפוך את העולם, אתה צריך לעשות מהפכה, אז אני אומר, הנה, אם באמת אכפת לך מהעולם, אתה תעשה מהפכה. אם אתה לא אכפת לך מהעולם, אתה תזכור את הגדר מסביבך, כן, ובמקום לשבד אנשים תהיה נחמד, אבל אתה לא מתקן את העולם. אם נגיד במונחים של באר שבע, כן? אתה תעשה את זה בתל אביב, אתה משאיר את הפריפריה, או תעשה את זה פה, ואתה משאיר אותן, כאילו, זה אותו רעיון. מה גבולות הגזרה שלך? עכשיו, במידה מסוימת, אני לא בטוח עד כמה זה באמת מה שהמרקסיסטים טענו, אבל אני חושב שזה יוצא במידה מסוימת מתוך הרצון שלהם לעשות מאבק. אם אתה מייצר איזשהו אב טיפוס לאוטופיה, כמו שאתה מתאר, אז נכון, אז באותו רגע, מבחינה פרקטית, אתה לא מתקן את העולם, אבל בעצם זה שאתה מייצר איזשהו אב טיפוס, אולי במבחן הזמן, אם זה אכן עובד, ומתפקחו לזה, אז אולי כן נחת איזשהו יסודות לאוטופיה. בדיוק, בדיוק. ויש משהו עמוק מבחינה מוסרית בשיטה הזו, שהיא נראה לי נוגדת את המושגים שיש לנו של מה שבדרך כלל אנחנו רואים צדק חברתי. שסוג של, למשל כל, צדק חלוקתי אני אגיד, כי זו הטרמינולוגיה היותר מדויקת. שזה איזו ראייה כזאת של הצדיק הנסתר.
כן, הבן אדם, כאילו אני הולך עכשיו למחוזות אחרים, אבל זאת הרעיון. הצדיק הנסתר הוא הבן אדם שאומר, תראה, אני אתנהג בדרך ארץ לאנשים, אני אהיה בן אדם טוב. כולם יראו אותי וירצו להיות כמוני. ויש אמירה מוסרית מאוד עמוקה, שזה החינוך האמיתי היחיד שאתה יכול לעשות בעולם. הילדים שלך יסתכלו איך שאתה מדבר, הם לא יסתכלו, הם לא יקשיבו למה שאתה אומר להם, איך שהם צריכים לדבר. אתה רוצה שהם ידברו יפה, תדבר איתם יפה. וזה נכון. כאילו באיזה מקום חינוכי מאוד עמוק. השאלה היא, האם ככה אתה תביא צדק חברתי בעולם, או אם ככה אתה, סליחה על האמירה הזה, אתה תהיה פרייר. כאילו, בסופו של דבר אתה לא תקן את העולם. כן? אין שום ספק שיש פה עומק מוסרי, כן? מבחינה חינוכית. אולי במובן מסוים, באמת אין לי ידע נרחב. לא, אתה עבדה, לכולנו אין, קדימה. אני אסתם הרבה עביר, אבל אולי במובן מסוים, כשאתה באמת מנסה לייצר איזשהו מניפסט ולהכיל אותו על הכלל, שהוא לא מוכן אליו עדיין, אז זה נכשל כמו במבחן ההיסטוריה. ואולי הניסיון לתקן את העולם בזמנך, כאילו אני רוצה עכשיו, הוא זה שמועד לכישלון, ואולי אתה באמת צריך לייצר איזושהי דוגמה רחבה יותר. שבמבחן הזמן תעשה שינוי היסטורי. בדיוק, ונראה לי שנוזיק ירצה ללכת לכיוון הזה במידה מסוימת. נכון, זאת היא הטענה הנגדית, היא טענה חינוכית, שים לב, שאתה כבר מדבר על פילוסופיה של החינוך במובן מסוים. ויכול להיות שפילוסופיה של מוסר זה בעצם סוג של פילוסופיה של החינוך, זה לגיטימי לגמרי. אבל אז זה ממש לא ראייה של מהפכות, כן? ואתה מבין למה מרקס זה יעצבן אותו. כן? כי הם כאילו יפי נפש כאילו בסביבה שלהם, והוא רוצה מהפכה. זה עכשיו. כן, הוא רוצה, ולא רק זה, הוא גם מבין, הוא, לטענתו, מבחינת איך שהוא רואה את העולם, ההבנה שלו היא תוצר של המציאות, והם נוגדים את המציאות כי הם תלושים מבחינה היסטורית. הם לא מבינים שיש פה דברים שהובילו אותו, לאן שהובילו אותו, יש דברים שקורים בעולם. עכשיו, הם לא כל כך תלושים והוא לא כל כך מחובר, אבל לא משנה, זו הראייה שלו. כן, איך, הנה אני... נצטט קצת, אני מתנצל שהכל באנגלית, אבל באמת חיפשתי את זה בעברית, כן? מאותו זמן, כאילו מאיפה שהוא מבין שהוא נמצא בהיסטוריה, from that time forward, socialism was no longer an accidental discovery of this or that ingenious brain. Socialism, מבחינתו סוציאליזם, כן? סוציאליזם זה לא איזה המצאה של איזה מוח מאוד מאוד מפותח. זה לא, זה הכי מתוך המציאות. כן, זה מאבק חברתי מוכר. But the necessary outcome of the struggle between two historically developed classes, the proletariat and the bourgeoisie. כן, זאת אומרת, יש פה מאבק היסטורי בין שני, כן? ואל תבוא איתי אליי עם איזה רעיון של צדקות שאתה רוצה להיות מאוד נחמד. זה עוד יפה, זה מנותק היסטורי. כן, זה הרגש. זה נראה לי כל מה שאני רוצה להגיד עליו, אבל אם מישהו רוצה להגיד עוד משהו על זה, ואז נתקדם מזה, נתקדם, כאילו זה השלב ראשון. כן? אז יש פה ביקורת מרקסיסטית, זאת אומרת, יש פה ביקורת של העולם של צדק חברתי, במובן מסוים, או ביקורת של השמאל, זה נגד השמאל גם כן, אבל לא משנה, נגד מושג האוטופיה. כי אוטופיה תלושה מבחינה הרצף ההיסטורי, כן? זה סגור, זה אני מוסיף קצת, כן? זה סגור, זה לא נותן לך לעשות את ה... לא מעודד את המאבק החברתי הנצרך, ואני מוסיף, בשביל כולם. אוקיי? בשביל כולם. אוקיי? הוא מנותק. אוטופיה היא תמיד סגורה. כי אלא אם כן, אתה רוצה להיות כמו אפלטון, ובאמת להכריח את כל העולם להיות כמוך, כן? זה תמיד מנותק. אוקיי? שלמה. כן. אני לא כך הבנתי להם. לשיטת מרקס, המהפכה הזאת לא אמורה להביא סופו של דבר על אוטופיה. זהו, בדיוק, אז זה ביקורת מאוד יפה עליו, כן, ואני חושב שזה נכון. אתה בעצמך מחפש אוטופיה, אבל הוא לא, הוא משתמש במונח אוטופיה כאיזה סוג של בריחה ואיזה משהו סגור. אז אתה יכול להגיד את אותו דבר עליו, אני חושב שזה נכון. אוטופיה במובן המושג, כן, דבר שבידינו להשיגו, לא משהו מופך אידיאלי, שהוא איזושהי יפה ל... כן, אבל אוטופיה, אוטופיה זה עולם אידיאלי. כן, ויכול... בר השגה, כלומר, שאלה איך מה... זה בדיוק על זה אנחנו צריכים לחשוב. בדיוק מבחינתו זה מושג אידיאלי שאיננו בר השגה, ולכן הוא... אני לא חושב שהוא עושה את הניתוח הזה בצורה מספיק טובה כמו שאתה מודד, כן? אני חושב שהוא רוצה להשתמש במונח הזה כדי לבקר אותם,
אבל כמו אומרים על אימפרסיוניסטים שהם אימפרסיוניסטים, אחר כך זה נהיה כאילו השם שלהם, אבל זה בא מבחוץ כתווית גנאי. אז הוא משתמש זה כתווית גנאי, זאת אומרת, מבחינתו אוטופיה זה בריחה מהמציאות ואיזה עולם סגור. עכשיו אני רוצה להגיע לנוסיק שלוקח את זה ברצינות, כי בסופו של דבר זה נכון. יש ספר של פרדריק ג'יימסון, שיצא לפני 10 שנים, שהוא פוסט מודרניסט בארצות הברית, כן? שזה נקרא The Archaeology of the Future, כן? שהוא יש לו איזה טענות שם על אוטופיה, לא קראתי את הספר, לא משנה. כן, יש לו את התיאוריות שלו על שכל אוטופיה, כאילו כל הרעיון זה שזה כן ולא. כאילו שזה, למה זה לא עובד, זה גם חלק כאילו מה שזה נותן. זה איזה סוג של, אפשר להגיד משהו אפלטוני כזה, כאילו אתה מנסה להגיע לאיזה משהו שהוא נסקב, שהוא בלתי אפשרי למסגר. אבל אני חושב שאנשים שבאמת משיגים אוטופיות, הם באמת כאילו כן חושבים שהדבר הזה הוא כן אמיתי, וזה דבר שיכול לקרות, ולכן זה מחייב איזה עולם סגור. אני חושבת שמרקס באיזשהו מקום בעצם אמר שזה דבר בלתי נמנע. יפה, טוב, זה הסתירה במרקס. כאילו, איך שאני הבנתי את זה, אז הביקורת שלו כלפי כל הסוציאליזם האוטופיים, זה משהו כאילו חיצוני, רחוק משהו נורא באמת מבודד, והסוציאליזם של מרקס בתפיסה שלו זה משהו שיהיה חייב לקרות, לא משנה מה. זה לא איזה משהו אוטופי. בדיוק. אבל שימי לב, זה תמיד הבעיה אצל מרקס, זה לא החידוש שלי. כן, זה כאילו, הבעיה במרקס שמצד אחד הוא אומר זה בלתי נמנע, צריך להיות עכשיו מלחמת מעמדות, מצד שני הוא מחייב אותך לקום ולעשות את זה. כן, זה לא החידוש שלי, זה הבעיה הגדולה במרקס, כאילו, אם זה בלתי נמנע, אז אני אשאר בבית, נחכה עוד 10 שנים. כן, אז הוא אומר, לא, זה בלתי נמנע, לשם אנחנו הולכים ואתה חייב לקום ולעשות את זה. כן, זה כמו, כל ראייה משיחית יש לה את הבעיה הזאת, כאילו, אם אתה באמת אומר זה בלתי נמנע וזה היה כאילו עתיד, אז אני אשאר בבית. אתה תעשה את זה, כן, אז זה לא, כן, אוקיי, עכשיו אני רוצה להגיע לנוסיק, כדי להגיע לנוסיק אני צריך להגיד משהו על רולס, אבל להשאיר את מה שאני רוצה לעשות איתו אחר כך. רולס הוא הפילוסוף הפוליטי הכי חשוב של המאה ה-20, איך אני יודע את זה? מפני שיש רק שני אנשים שיכולים להיות הפילוסופים הפוליטיים הכי גדולים במאה ה-20, או רולס או הברמאס, כי הוא הגדול של אירופ, הוא הגדול של ארצות הברית, וראיתי שהברמאס כתב במאמר שרולס הוא הכי גדול. אז או שהברמאס הכי ענב וגם הכי גדול, רולס אבל בעצמו היה בן אדם עוד ענב, ונפטר לפני איזה 15 שנה אני חושב, כל העבודה על תיאוריה פוליטית שקשור לצדק חלוקתי. צדק חלוקתי זה מה שאנשים מתכוונים כשאומרים צדק חברתי. כשאתם אומרים צדק חברתי, אתם מתכוונים לצדק חלוקתי. כי אף אחד פה, נראה לי, כשהוא מדבר על צדק חברתי, לא מתכוון לעזור לבן אדם זקן לחצות את הכביש. הוא מתכוון לאיך לחלק בצורה הוגנת משאבים שיש בחברה. כל מיני משאבים, לא רק כסף, זה יכול להיות גם כבוד, זה יכול להיות גם אהבה, זה יכול להיות כל מיני דברים שמביאים לאהבה. זאת אומרת, כל דבר שהוא משאב, כן? וזה צדק חלוקתי, אבל כלומר זה צדק חברתי, זה מה שאנשים מבינים במונח צדק חברתי, כן? והוא, סוף שנות ה-90, שנות ה-70, יצא עם ספר מדהים, A Theory of Justice, שהוא צדק, שהוא בעצמו כותב איך לקרוא את זה בקיצור בהקדמה, כי הוא יודע טוב מאוד שאנשים לא הולכים לקרוא את הספר. כי זה ספר מאוד מאוד גדול, שהוא בנוי על כמה הנחות מאוד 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 חזקות בהתחלה, ואז הוא באמת אומר את זה על כל החברה והכל, והמילה אוטופיה לא מופיעה במפתח, או במפתח של אף ספר אחר שלו. נראה לי, חוץ מהספר שלו, של ההרצאות שכולל את מרקס, אוקיי? והוא לא, אוקיי? אני ארצה לנסות להסביר למה, בהמשך, למה אוטופיה נמצאת שם גם. אפילו בעצם משהו, הוא מתכחש לזה. אבל זה כאילו יהיה חידוש, עוד, אני מקווה, עוד רבע שעה, 20 דקות. אולי חצי שעה. עכשיו, בינתיים, הוא גרם להרבה ביקורות. למה? עכשיו, בעצם כל הדיון על צדק חברתי בעשורים האחרונים זה ביקורות עליו. כי הוא אמר משהו מאוד קיצוני, אז או שלגמרי לא הסכמת, או שחשבת שהוא גאון ויש לך הערות. אבל אין אף אחד שכותב על הדברים האלה שהוא לא מתייחס אליו, אין, כן? התיאוריה שלו בנויה על זה, שמה זה לעשות צדק, צריכים לחשוב מה הכוונה במילה צדק, אבל אנחנו לא צריכים להיכנס לזה עכשיו, אוקיי? אלו אם כן אתם רוצים. זה לבנות את החברה בצורה כזאת, ש...
זה מה שהיית חושב, אתה בונה את החברה או דברים שמשפיעים על החברה בצורה כזאת, שאם ידעת כל מה שיש לדעת חוץ מזהותך האישית, זה מה שהיית הולך לעשות. אוקיי, זה מה, איך שאתה היית בונה את זה. אני רוצה לדעת איך לסדר את המערכות היחסים והכוחות בתוך החדר הזה, אז הדבר, אני צריך לדעת כל מה שיש לדעת, אני צריך להיות פילוסוף ופסיכולוג והכל. אבל דבר אחד, אסור לי שאני ידע מי אני מתוך האנשים שנמצאים בחדר הזה, או מתוך האנשים שיכולים להיות בחדר. אוקיי? אז אם אני איש או אישה או צעיר או זקן, או חכם או לא חכם, או בעל כסף או לא, וכן הלאה וכן הלאה. והדברים, ואם אני לא ידע שום דבר על עצמי, ואז הוא טוען שאתה תעשה בשביל הבן אדם הכי חלש, זה בכלל לא בדבר שמובן מילה וכן הלאה וכן הלאה, ואז הוא מנסה לבנות איזה כללים אתה צריך בצורה, אבל זה בשביל לא צדק, אוקיי? עכשיו זה גורם להרבה מאוד ביקורות. ביקורת אחת עליו היא הביקורת שבעצם נהיית ביקורת של הימין, כי זה כאילו עמדת שמאל, כאילו אני מציג את זה בצורה מאוד קסה, כי יש הרבה בשמאל והרבה בימין. אבל הביקורת הכי כאילו חד משמעית שבאה מיד מהכיוון של ימין, זה אחד הספרים הכי מוצלחים בפילוסופיה פוליטית מ-20, ספר שנכתב בטעות על ידי בן אדם, שנקרא נוזיק, שהוא היה באותה שנה צריך לכתוב, הוא קיבל כסף כדי לכתוב על בחירה חופשית, ומתישהו במהלך השנה, הוא כתב בהקדמה של ספר חסף קראתי פאזל, מתישהו במהלך השנה הוא מצא שאין לו משהו, אז הוא לקח כל מיני כתבים, זרק אותם ביחד ויצא לו הספר הזה, וזה קיבל את הנשנו בוקרות, וזה ספר מאוד מאוד מפורסם. אנקי סטייטינג יוטופיה, שבעצם מה שהוא מנסה לומר, כאילו שלב ראשון, צדק זה לא לעשות את מה שכאילו הוגן אם אתה לא יודע מי אתה. צדק זה לא לגנוב, צדק זה שבן אדם שמשקיע משהו מקבל את זה, ואין שום דבר שמוצדק בלקחת משהו ממישהו, אלא אם כן, יש לך טענה צודק, לקחת את זה ממנו. אז אתה לא יכול לחלק משאבים, אתה לא יכול לחלק משאבים בצורה הוגנת בחברה, זה לא צדק, זה לא צדק. כי זה לקחת ממך מה ששייך לך. אם את נטעת עץ וגדלו לך פירות, הפירות האלה שלך. זה צדק. צרכים, אבל לא זהים. כן? זה, זה, זה שיכולת להיוולד. לתת צדקה זה דבר מאוד מאוד יפה. אבל זה מוסר, זה מאוד יפה. אבל זה לא קשור למושג הצדק. זה צדק הפלטוני כזה. יש כמה מושגים של צדק, כן? טוב, פעם מישהו, יש פעם מישהו מקינטייר ואמר, תראה, שני האנשים האלה תלושים. כאילו, אני בא בשם היוונים וזה, וצדק זה דבר שלישי, אוקיי? והוא כתב after virtue, וביקר את שניהם. הוא אמר, הם מדברים שתי שפות, לא מבינים אחד את השני, ושניהם תלושים. אז אפשר להגיד הרבה דברים מאוד מעניינים, וזה כאילו, אבל קודם כל, כאילו מה? אפשרות אחת זה צדק, זה לעשות מה שהוגן. אם אתה בא, זה ראייה מאוד קנטיאנית, כי אתה בא ממקום ניטרלי, אובייקטיבי, ומנסה להיות הוגן. איך היית מחלק את העוגה אם אתה לא יודע? אתה גורם לקאנט להישמע פרגמטי. כן, כן, אני יודע. אבל הוא כן ניאו-קאנטיאן. אוקיי. הוא כן קאנטיאן, בהחלט. איפה הגיע אליו העץ? הוא ירש אותו מאבא שלו? או שהוא מצא אותו ברשות הרבים? אז אומר נוזיק, ושוב, זה עדיין הקדמה לדבריו, אז אני לא אשאר פה כי זה בעיקר הספר, ואני מתייחס רק בסוף הספר. אומר נוזיק, כל דבר, זו ראייה קפיטליסטית רגילה, שאנחנו כאילו מכירים מהחוף. כן? רק שהוא אומר את זה יפה בצורה משכנעת. כן, כל... איזה ספר מאוד משכנע, מאוד חזק. הוא אומר, כל מערכת יחסים שבנויה על שרשור של עובדות, שכל אחת, כל עובדה מוצדקת מצד עצמה, זה מצב צודק. וכל דבר שבא משרשור שאינו צודק. אז אם את רוצה לדעת מאיפה בא העץ, אני רוצה לדעת דברים על סבא שלך. עכשיו, אם אני אמצא שם עבדות, זה יהיה מאוד מעניין. אז אנחנו צריכים לדבר על צדק היסטורי וכו'. אבל זה לא קשור אגב לטענה של רולס. רולס לא טען שמפני שאנשים שיבדו אחד את השני לפני 100-200 שנה, או מפני שמישהו כבש מישהו אחר, לכן צריכים לחלק משאבים בצורה הוגנת. הוא אמר, מפני שאחד הוא פחות חכם, ולכן הוא עובד פחות טוב, לכן הוא צריך לקבל יותר. זאת אומרת, צריכים לבנות את החברה בצורה כזאת, שיהיה לו איזה compensation, יהיה לו יותר קל לקבל משהו. לדאוג לחלשים מצד זה שזה צודק. הוא אומר לו, זה לא צודק, זה ניקץ צדקה, זה מאוד יפה, זה לא צודק, כן. אבל זה עוד במראה הפלטונית כזאת שמתעלנת מסיבתיות, אחד פחות חכם, כי ניצלו את סבא שלו, והיה לו פחות חינוך בעקבות המשאבים, הפחות משאבים של המשפחה שלו וכו' וכו'. יש איזו סיבתיות. כן, אני פה לא בא לבקר. לחלוקה כביכול הוגנת זאת, שאולי הוגנת
פרסי כרגע, אבל אם אתם מסתכל על הסיפור... אתם מעלים, אתם בצדק גמור מעלים את הביקורות שאפשר להביא על עמדתו, אבל אפשר גם להגן עליהם. הבעיה היא שזה לא הנושא שלנו, אני רק הבאתי את זה כדי להבין על מי אני מדבר ולמה זה קשור לאוטופיה. אבל אפשר להגן על זה. זאת אומרת, אני לא בדעתו של נוזק בכלל, אני באופן אישי, אז אני רק עושה את זה מפני שזה התפקיד שלי עכשיו זה להציג אותו. אבל בהחלט אפשר להגן עליו, זאת אומרת, אם אתה רוצה להגן עליו, אז אתה אומר. אז בינתן הפרט הזה, אולי הוא צריך להחזיר כסף, אבל עכשיו אנחנו לא מדברים על בינתן שיש איזה ניצול. אני רוצה לדעת מה זה בדיוק ניצול, מה זה ניצול? זה ניצול זה מפני שהבן אדם היותר חכם מצליח יותר, זה לא ניצול. אני יכול להגיד זה כן ניצול, אז אני רוצה בשביל זה לדעת. Yeah, אני רוצה גם לדעת האם יש איזה קשר ביני ובין... יש אנשים שמעלים כל מיני שאלות על תיאוריות של צדק חברתי. הרלי, סוזן הרלי, כן? אז היא מעלה את השאלה, כאילו, מה מחבר בינינו כשאנחנו נולדים? לא חיבר בינינו כלום. אז זה שאתה נולדת עם יותר ממני, מה לא הוגן פה? אולי יש... מכל ילד שהוא תמיד כאילו אכפת לו על זה, כן? יש הגדרה, ואולי זה גם מתקשר קצת לרוסו ול... הטובין היחסי, שאולי ניצול זה כל דבר שכל משאב שמוקנה לך לא מתוקף יכולת ווירטיו, אלא מתוקף מעמד, סטטוס. כן, אבל אני רוצה לדעת מה הבסיס של המעמד, ואם אתה יכול להגיד שזה צודק, אז זה בסדר. אני לא בא להגן עליו, כי אני בכלל, אני מבחינה מטאפיזית וכן הלאה, אני חושב שיש משהו שמחבר בינינו, כן? כן, וזה קשור גם לדברים פמיניסטיים בכל, אני אשמח לדבר על זה, זה לא הנושא שלנו. כן, זאת אומרת שהרווח, כמו שאליזבת אנדרסון אומרת, הרווח שלי כאילו מותנה בזה שמישהו אחר דואג לילדים שלי ברגע הזה, לכן אני יכול לדבר איתכם. זאת אומרת, יש מישהו שמאפשר, מראה תלות הדדית ולא רק כאילו, ופה גם מרקס לא צודק. כאילו, זה לא נכון להגיד שמי שתפר את הנעליים זה שייך לו, כאילו תפר את הנעליים, גם מרקס לא צודק. כאילו, יש הרבה תלות הדדית בחברה, אני באמת חושב ככה, כך שאני לא מסכים לא עם זה ולא, אבל לא משנה. אפשר להביא פה, זה פילוסופיה פוליטית בדברים האלה, ונראה לי מאוד מאוד, דברים מאוד חשובים. מתוך כל הסיפור הזה, שזה למי שרוצה להגיד זה בצורה מאוד פשטנית, זה פשוט, אם יש איזו הצגה של הדברים של הימין, של ארצות הברית, זו הצגה מאוד טובה. הוא בעצמו אומר, הוא היה בשמאל, פשוט שוכנע שזה לא נכון, אז עבר לימין, כאילו, זאת אומרת, זה לא. כן, אבל זה כאילו הספר, אם יש להם ספר זה. עכשיו, מתוך זה השליש האחרון, הוא מנם שליש קטן, אבל השליש האחרון זה יוטופיה. הוא אומר, שבשליש האחרון הוא כאילו מגיע לאותו מקום שהוא הגיע עם כל הספר, אבל מהכיוון השני. למה? הוא מנסה להוציא כל מה שאפשר להוציא מכל התיאוריות וההיסטוריה של אוטופיות, של כל דיוני האוטופיה שישנה, ולנסות להראות שאם אתה מבין כל מה שאפשר להוציא אותם, אתה מגיע בדיוק למסקנה שהוא הגיע אליו קודם. המסקנה שהייתה קודם זה מה שהוא קורא minimal state, מדינה מינימלית. לא לוקחים ממך כסף לחלק לצדקה. כן, אני בעל דעה שצריך, אבל אני אומר, עכשיו זה לא הדעה שלי, אני מציג אותו, כן? הוא אומר, לא לוקחים לך כסף לצדקה, לוקחים לך, כן? לוקחים לך כסף לצורכי הגנה ודברים בסיסיים שהכרחים לחברה, מתוך, הוא מנסה להגדיר מהו המינימל סטייט, מה הוא צודק לקחת מהאדם בהינתן שאנשים לא יכולים לחיות באנרכיזם מוחלט, כן? וזה המינימל סטייט שהוא מנסה לפתח, ויש פה תוקפת רולס וכל כאילו הנחמדים. זה לא בהכרח נחמדים לשיטתו, הם גנבים, כן? ואז, כאילו מבחינתו, צריך לתת צדקה, אבל זה קשור לאתיקה, זה משהו אחר. ואז זה לא קשור לצדק חברתי. צדק חברתי, זה לעשות צדק בחברה. זה לתת לאנשים מה שהם עבדו בשביל. רגולציה נכנס, זה כמות הרגולציה והאפשרות וכל הפילוסופיה היום. עכשיו, בסוף הוא מנסה על ידי התיאוריות של אוטופיה להגיע לאותו מקום בדיוק. אוקיי? אז איך הוא עובד? פה יש פה מהלכים, הוא גאון. אגב, נוזיק הוא היה בהרבה מאוד תחומים של פילוסופיה, אמר דברים מאוד מעניינים, אפיסטמולוגיה, בדברים שקוראים לו אומנות, הוא בן אדם מדהים, כן? אמר דברים מאוד מעניינים. אז אני רוצה רק להתייחס לכמה דברים שהוא אומר על אוטופיה. בעצם, רואים איזה קורס על אוטופיה, בעצם בתיאוריה מה שהיינו יכולים לעשות זה פשוט לתרגם את זה או לאנשים לקרוא את זה באנגלית, ולשבת כמה שבועות רק על ה-30 עמודים האלה. כי זה, הוא באמת מנסה להסביר איך אתה יכול לקחת אוטופיה, להכניס את זה לתוך המציאות שלנו, ואיך זה עובד. אבל, surprise, surprise, כי הוא מפתיע מאוד שבשבילו מה שאפשר להוציא מכל התיאוריות של אוטופיה זה free market, כן? כן, שוק חופשי. כן?
אנחנו מנסה להסביר בצורה מאוד יפה איך אתה מגיע לזה. הוא אומר, כן, וזה נשמע מאוד מאוד דומה לשוק חופשי ולחברה כמו שאנחנו מכירים היום, אם אתה בעמדתו. אבל הוא אומר, זה בעוצרה מאוד משחת. קודם כל הוא אומר, אז אני עושה עכשיו, איך אומרים, קודם כל, בלי לנתח, נתאר את מה שכתוב בעמודים האלה, כי זה מאוד יפה מה שהוא עושה, זה פשוט משחק, אתה אומר, איך הגעת לזה? זה חמוד. בין אם אתה חושב שזה נכון, כן? כי הוא משחק את הקלפים שלו, הוא משחק מול עצמו, אבל זה מאוד משכנע. הוא אומר, תראה, קודם כל, מה זה אוטופיה? מה זה? שאתה מחליט איזה עולם אתה רוצה, מה זה אוטופיה? אוטופיה זה אומר, שאתה יושב בעצמך ואומר, עכשיו הנה פה תראו שהוא פרגמטיסט גדול, כן? אתה יושב ואתה שואל את עצמך, איזה סוג עולם, איזה כללים אני צריך בעולם, שאני אבחר לגור בו יותר מכל עולם אחר שאני יכול לחשוב עליו. אבל כדי שהעולם הזה אני יוכל לגור בו, צריך להיות עוד אנשים שגם רוצים להיות בעולם הזה. כל אחד יכול לחשוב לעצמו, אוטופיה זה שאני אהיה מלך וכולם יעבדו בשבילי. זה לא אוטופיה, זה נקרא אגו, כן? נרסיזם. אוטופיה, יותר אומר, אם כולם עובדים אותך, זה לא יכול להיות אוטופיה. כן? אוטופיה זה צריך להיות דבר שאתה גם מקבל מאנשים אחרים, גם נותן, זה צריך להיות משהו שכדאי לכולם. זאת אומרת, איך אפשר לבנות אוטופיה? עכשיו, זה לא מה שאנשים שחשבו על אוטופיה בדרך כלל חשבו. הוא אומר, תתאר לעצמך משחק שבו יש כמה עולמות שאתה רוצה ליצור, והנתונים, איזה נתונים שאתה רוצה בעולמות האלה? אתה רק צריך דבר אחד, שני דברים, שאתה רוצה להיות שם ויש עוד אנשים. אז עכשיו, שני אחת, האנשים האחרים יכולים להיכנס ולצאת מעולמות, ואתה יכול להיכנס ולצאת מעולמות. זאת אומרת, כמו כמה חדרים, אתה יכול לקבוע, נגיד שיש לך בניין של כמה חדרים, וכל מיני אנשים שסתובבים בבניין הזה, וכדי לחיות באחד העולמות, אתה צריך להישאר, אתה קובע את הכללים. אבל אתה צריך להישאר מתי, כאילו כל הזמן, עם אנשים אחרים בחדר. עכשיו, אתה צריך לקבוע כללים שכדאי גם לאנשים אחרים לגור שם. בהינתן שיש להם את האפשרות שהם משוחררים לצאת, ואם הם מצפינים אותך, גם אתה תצא. זה אוטופיה. עכשיו, זה משהו מאוד פרגמטיסטי עכשיו, כן? אז בעצם הוא קורא לזה, surprise, surprise, association. איך אומרים association בעברית? התארגנות כזאת, כן? משהו כזה. זה בעצם ארגון. כן. אם הוא מניח שאת ההנחה המאוד מבקשת פה שכל האנשים יודעים מה טוב בשבילם. הם יודעים מה הם רוצים. הם מאוד זהירים לדבר על הטוב. לא, הם לא רוצים לדבר על טוב. אם בן אדם רוצה לאכול שוקולד כל היום, זה בסדר גמור, אבל הוא צריך לבנות עולם כזה, כי הוא יוצא מכלל הנחה שאנשים רוצים דברים מאוד שונים, וצריכים מאוד דברים מאוד שונים, ויש להם אופי מאוד שונים. הוא עושה רשימה של איינשטיין, משה רבינו, וכל מיני אנשים בדרך שאתה בכלל לא היית שם איתם. כן? ואתה אומר, כאילו, כל אחד שונה, וכל אחד רוצה משהו אחר, וזה לגיטימי, הכל בסדר. אין פה שום כללים של מה טוב המחיר. אבל הרצונות האלה, במבחן הזמן, הם מובילות לסבל, לצדק, טיפוח, וכולי. לא, לא, זה לא קשור לאוטופיה, אין לא קשור. אם בהינתן כל הדברים שיצאו במהלך הזמן, גם בעתיד, שיצאו, אתה רוצה לאכול, לא, בן אדם רוצה לאכול שוקולד, זה מה שהוא רוצה לעשות. עכשיו, כדי לבנות עולם שבו יוצאו אנשים אחרים להיות איתו, וכל מה שהוא עושה זה לאכול שוקולד כל היום, הוא צריך להניח המון המון הנחות. עכשיו, הדבר היחיד שהוא לא יכול להניח, זה שהוא יקבע מה מישהו אחר רוצה. אני לא יכול לקבוע, יכול להיות שגם אתה רוצה לאכול שוקולד. או שיכול להיות שאתה רוצה, עכשיו, ברור שאם כל מה שאתה רוצה זה ליצור שוקולד, זה טוב לי. אבל אין לי את הזכות לקבוע שמישהו אחר רוצה לשרת אותי. אז בעצם אני צריך לקבוע עולם שבו אני יכול לעשות הרבה דברים נחמדים בשבילך גם. כי אחרת למה שאני אוכל לאכול שוקולד כל היום? או בסוף, אם בסוף אני אוכל שוקולד כל היום, אז זה טוב לי. אז אני צריך לבנות עולם בצורה כזאת שיאפשר לי לאכול שוקולד. שמה רע בזה? זה מאוד יפה. כן? עכשיו, בהינתן גם שאנחנו יודעים שזה יהיה טוב לי לטווח הארוך, זאת אומרת, כאילו, אם אחר כך לא יהיו לי שיניים בעוד שבוע כי אכלתי הרבה שוקולד, זה לא כדאי. אבל נניח שישארו לי שיניים, באיזושהי סיבה, זה העולם שלי, אני רוצה לאכול שוקולד. אכלתי הרבה שוקולד כשהכנתי את השיעור הזה. כן, זה בסדר, אולי זה לגיטימי. אז זה דבר, אז עכשיו, אז הוא אומר, אז מה הוא כאילו העולם הטוב, כאילו מבחינתו, הוא לא קורא לזה העולם הטוב, זה לא המשחק שלו. הוא אומר, עולם שיש לו פריימוורק, איך נגיד פריימוורק? תשתית, שמאפשרת יצירת אוטופיות סגורות
פרטיות. כמו אישויות פוליטיות לוקליות כאלה? יפה מאוד. זאת אומרת, במילים אחרות, אני באמת מרגיש שהוא מתאר את ישראל של היום, במובן מסוים. כן, רק שזה לא, אולי לא מוצלח. כן, יש קיבוצים, זה כבר אין, והפרטה, וזה קשור בדיוק לעניין הזה. לא כולם. מה? לא כולם. לא כולם, בדיוק. יש קיבוצים, ויש ישיבות חרדיות, ויש חסידויות במאה שערים, ויש יש את החבר'ה בצפון תל אביב, וכל אחד כאילו, כאילו איזה חברה שקורה, מנסה ליצור את האוטופיה לפי אידיאולוגיה מאוד מאוד מסוימת, או חוסר אידיאולוגיה, אם זה משהו מחפש, כאילו חוסר אידיאולוגיה מוגדרת, אבל איזה משהו אחר שדומה מאוד לאידיאולוגיה, וכולם סקורים והם לא מתעסקים אחד עם השני, אבל הוא אומר, צריך להיות תנאי אחד, שכל אחד יכול לצאת מאוטופיה, כל אחד משוחרר, כמו בדוגמה שלנו קודם עם החדרים, כל אחד משוחרר לצאת מכל התארגנות ולהיכנס להתארגנות אחרת. כאילו הוא יצר אוטופיה משלו. לגמרי. הוא אומר, האוטופיה, בדיוק, הוא אומר, בדיוק, הוא אומר, האוטופיה האמיתית, כך הוא טוען, זה לא אוטופיה סטטית. יש בה שונות. בדיוק, יש בה שונות, כי אנשים הם שונים ואנשים רוצים דברים שונים. אוטופיה, האוטופיה היא, האוטופיה האמיתית, אוטופיה שהיא לא סטטית, שהיא פלואיד. עכשיו, ברור שיש פה בעיות מאוד גדולות. כי הוא למשל אומר, איך ילד שגדל באוטופיה מסוימת, ידע שיש את האפשרויות לעבור, כי אתה לא רוצה לתת לו את כל האינפורמציה על כל החברות האחרות, וזה בדיוק הבעיות שאנחנו רוצים היום. כן? כן, אתה רוצה לזכור, כי הוא אומר, יש זכויות, תזכרו שזה ממש הימין של ארצות הברית, כן? כן? יש, כשאתה מארגן את החברה שלך, יש לך זכות לקבוע כללים מאוד נוקשים בשביל החברה שלך. כן? אם אתה יכול להיות קוואקר, או אתה יכול להיות קיבוצניק, או אתה יכול להיות מה שאתה רוצה. זה יכול להיות, זה משהו, זה יכול להיות משהו דתי, זה יכול להיות משהו סוציאליסטי, זה יכול להיות כל מיני דברים. אתה יכול לקפוא כללים מאוד נוקשים שמאוד חי, קשה לחיות איתם. כל עוד, מי שרוצה יכול לעזוב. עכשיו הוא צריך להתעסק, והוא מנסה לגעת ובקושי באמת להתעסק בבעיות הגדולות, שיכול להיות שאנשים כבר התחתנו, יש להם ילדים והם לא כל כך יכולים לזוז. ואז, אז זה צריך תנאים התחלתיים כאלה שאתה לא תשנה ותקשה להם יותר ממה שהם מקבלים מראש. ברור שהבעיה של ילדים זה מאוד בעייתי פה, אני לא נכנס לזה. יש גם עניין של פסיכולוגיה אנושית, שברגע שאתה מכיר משהו טוב מדי, אז אתה מפחד לעזוב אותו. הוא מתייחס לזה, אבל לא פותר את זה לדעתי. אבל מה שמעניין, כאילו פה, כאילו, קודם כל, קודם כמו שאמרתי, אפשר עכשיו לקחת את כל הקורס לשאלה הפרקטית של מה לעשות עם אוטופיה, ואיך לעשות עם אוטופיה, והאם נוזיק צודק. ואני לא קראתי ספרות עליו בעניין הזה. אבל אני הבאתי את זה רק כדי לשאול, אז איפה האוטופיה? מי מאמין באוטופיות עכשיו? תשימו לב שכל האלה שמדברים על צדק חברתי, הם לא משתמשים במילה אף פעם. והיחיד שמשתמש במילה הזאת, אוטופיה, הוא בעצם הבן אדם שמאמין בשוק חופשי לגמרי, כמעט, כן? הוא בעצם אומר שאוטופיה זה שוק חופשי. הוא עשה לך שוק חופשי, בדעות ובהתארגנויות חברתיות. זה בעצם יש לך, אתה, כל אחד שרוצה לחיות בעולם שלו, הוא יכול לשבת בחדר ולחשוב איך אני הייתי רוצה לחיות, וליצור איזה, ואז ללכת לרחוב ולבקש חברים להצטרף אליו. אבל גם הוא לא באמת רוצה שוק חופשי. הוא לא רוצה שיהיה אפשר לבוא ויהיה אפשר לקנות ילד בין ארבע לעבודה. לא, לא, זה לא חופשי בדברים האלה. החוף שורשי במובן של התארגנויות. זאת אומרת, כשאתה בוחר... אז נתתי בכוונה דוגמה שלכולנו ברור שהיא מחוץ לגבולות המשחק הסביר. אז השוק הוא לא, לא משנה באיזה כיוון ובאיזה הקשר חברתי. ברור לא, לא לכולם זה לא, לא לכולם זה ברור שזה לא סביר. אלה שזה לא סביר בשבילם הם לא בחדר הזה. לא, היו אנשים כאלה והם פשוט לא איתך בחדר עכשיו. כי בחרת לא להיות איתם בחדר. והם בחרו לא להיות איתך בחדר, כי מבחינתם אתה מנוון ואתה לא אצילי וכן הלאה. לא, אם לא ניקח משהו כל כך קיצוני, אבל נגיד שאתה רוצה אוטופיה שלא מאפשרת לך לדבר, אוקיי? ולא מאפשרת לך לראות את הילדים שלך וכולי וכולי וכולי. וכל האנשים שמתחברים לאוטופיה הזאת, ואני חושב שזה יהיה מקורה, כן? ואני חושב שכולנו נסכים. וכל האנשים שבאים לאוטופיה הזאת, גם משוכנעים שזה החיים הטובים בשבילם. אני מסכים שיש פה בעיות עמוקות, הוא מתייחס אליהם ולא נראה לי פותר אותם, וזה כי אנשים גדלים ואז הם לא יכולים להתנתק בכל הדברים האלה. אבל מניח, נשים את הדברים האלה בצד, הוא יגיד, כל עוד שיש שחרור מוחלט בכל רגע נתון, לצאת מהחברה הזאת ולהיכנס לחברה אחרת, זה זכותך לחיות ככה. לכן הוא אומר, צריך להיות הבדל מאוד גדול בין המדינה לבין ההתארגנויות בתוך המדינה, הארגונים אם תרצו. המדינה היא צריכה להשאיר אפשרות, למה? כי אנשים לא יכולים כל כך בקלות לברוח ממדינה למדינה אחרת.
כן? זה כאילו, זה כאילו העולם. אם כי באמת בן אדם יכול להגיד, אז מה? אז תפרח מאוד. תפרח מהמדינה שלך, תלך מדינה אחת. אז נניח שאתה לא יכול, כן? ולכן, המדינה היא צריכה להיות כזאת, שהיא לא מכריחה אנשים לעשות דברים שהם לא רוצים, ויש להם שחרור מוחלט וכו' וכו'. אבל לא מכריחה, הכוונה היא לא רק מבחינה פורמלית, הכוונה היא גם מבחינת אינדוקטרינציה, מבחינת כאילו, שהרצון של אדם בשלב שהוא יכול לבחור הוא רצון טהור. לכן אני לא, זה אחד מהסיבות שאני לא חושב שהוא צודק, אני חושב שהביקורת הזאת נכונה, הוא מעלה את זה ולא נראה לי מספיק מתייחס לזה, דוקטרינציה, חינוך וכל הדברים האלה, ובזה שאיך אומרים, כשיש לך ילדים זה לא כל כך פשוט, יש לך אחריות שהיא מבנית, אולי אתה משנה את דעתך, זה לא בדיוק נכון, אני מסכים, אני לא מסכים איתו, אני מסכים איתך, אני רק אומר, אבל מה הוא אומר? למה זה מעניין? כי עכשיו הוא בעצם מה הוא הראה? שאתה יכול להגיע למינימל סטייט, לא רק למדינה המינימלית, לא רק מהכיוון של תיאוריה של צדק, אלא גם מהשאלה של אוטופיה. מה זה אוטופיה? ואתה תמצא את עצמך בדיוק באותו מקום. שוק חופשי של צורות חיים. כן? זאת אומרת, הקיבוץ, ומאה שערים, וכל הדברים האלה, וכל, כאילו, כל עוד שבן אדם באמת משוחרר, מה שאולי בשני הדוגמאות האלה לא לגמרי, באמת משוחרר בכל הרגע לתון, לעזור. הבן אדם בקיבוץ פתאום מוצא באמצע החיים שלו שאין לו כסף. אז הוא לא יכול כל כך כאילו לצאת. או בן אדם במאה שערים פתאום מוצא שיש לו 15 ילדים באמצע החיים והוא לא יכול בדיוק לעזוב אותם. כן, הוא גם לא יודע לעבוד והוא לא עשה צבא. אז זה לא כל כך, כן, החיים הם לא כאלה. אבל לא משנה, אבל הרעיון, כן, הרעיון הוא כזה שהוא אומר, אוטופיה האידיאלי זה בעצם סוג חופשי של צורות חיים. עכשיו, מה שמעניין אותי כאילו בכל הנקוד, זה עצם העובדה שהאוטופיה לגמרי משרת את מושג של שוק חופשי של התארגנויות חברתיות של אלה שלא הולכים בדרך של צדק חברתי. זה נראה לי מדהים, מאוד מדהים. כן, ואתה מבין את הבעיה של אוטופיות. כן? כי אוטופיות זה בעצם אומר העולם אידיאלי. כדי לעשות אוטופיה אתה צריך עולם סגור, כמו שאמרנו. זה היה בדיוק ה... כאילו איך שאני ניסיתי לדחוף את זה לתוך הטענות של מרקס. כן? על ה-social utopians. כאילו מאוד יפה, עשית איזה משהו בשביל עצמך, מה עם אחרים? אם לא, הוא לא בדיוק אומר את זה, אבל לא משנה, דחפתי את זה. השאלה היא ברמה, כאילו, כי כרגע במצב של שוק חופשי, אין באמת את החופש הזה לבחור איזה קבוצה ואיזה חברה אתה חי בה, זה רק על הדף ולא בפרקטיקה. השאלה היא אם במצב פרקטיק הזה שמאפשר באמת לבני אדם לבחור, גם מבחינת אינדוקטרינציה, מבחינה פורמלית, האם במבחן הזמן לא כולם התנגזו באיזשהו צורת חיים אחת. יפה, והוא גם אומר, נגיד שכל ההתארגנויות הן קומוניסטיות. זה סתם יצא. אז מה אתה אומר לי שאני יכול לצאת? אני יכול לצאת, לאן אני אלך? מה אם אני הבן אדם המוזר היחיד שלא אוהב קומוניזם בדור שלי? אז אתה אומר לי, אני משוחרר לעזוב את הקבוצה, אבל אין לי קבוצה אחרת. או שזה רחוק מדי. טוב, אבל לא משנה, אבל מה שאני אוהב מבחינה מבנית זה לשים לב מי מדבר על אוטופיה במאה ה-20. כן? כי רולס, כאילו זה שמייצגת, כאילו, את היסוד של צדק חברתי, צדק חלוקתי, המילה לא נמצאת במפתח של שני הספרים החשובים שהוא כתב. המילה אוטופיה לא מופיעה זה רק מופיע בשיעורים שלו, כאילו... זה עניין של זהירות? מה? זה עניין של זהירות? לא, אני חושב שהוא חושב, אני חושב שהוא לא צודק, אני אגיע לביקורת הלוז עוד מעט, אני חושב שהוא חושב שזה לא משרת אותו. כי אתה חושב על חיים אידיאליסטיים וזה בריחה מהמציאות. אתה בורח מהמציאות. למה אתה לא אחראי לכולם? כי הוא בן אדם... בן אדם אחד עשה את מאה שערים, מישהו אחר עשה את הקיבוץ. ולא משנה, כאילו, זה איזשהו פיצול של אידיאולוגיה. אז מי דואג לעולם? אף אחד. הם פשוט אומרים, אם אתה חושב כמוני, תבוא תצטרף. אבל מה עם העובדה שבפריפריה, אולי לא באת בפריפריה, זה דוגמה שאני סתם מביא. כאילו, פתאום יש אנשים עניים ולא מקבלים, כאילו, לא אכפת, זה באמת לא אכפת לך במובן מסוים, מה אתה צודק? כן, זה לא הוגן. כאילו, הראייה, בעצם לחשוב במונחים של עולם אידיאליסטי ונסות באמת ליצור את זה פרקטית, זה בריחה מהחיות חברתית לעמך. ואני חושב שזה, אגב, אני חושב שהאמירה הזאת נכונה. השאלה הגדולה שהיא יוצאת, ואני כאילו עכשיו אם רואים והגענו לאמצע, אז אני אציג את השאלה הגדולה לדעתי, היא איזה תפקיד יש לאוטופיה, חשיבה אוטופית, בצדק חברתי, בהינתן שניסיון לעשות את זה בפועל, היא בריחה מהחיות חברתית לדעתי,
כי יש מישהו שהוא לא בקיבוץ, אתה לא, לא כולם בקיבוץ, כן? אלא אם כן אתה הולך בשיטה, כן, של חינוך למוסר, אז, אז איזה תפקיד כן יש לחשיבה אוטופית? ואני חושב שיש, כי אני רוצה להגיד שרולס כן חושב במובנים אוטופיים, זה מוכבים, כן? איזה, מה התפקיד של אוטופיה? כי הדבר הכי קל לומר בשלב הזה, זה פשוט אנחנו עכשיו נפתח את הדלת, נלך הביתה ונגיד שהחשיבה האוטופית זה נחלת הימין, זה תמיד היה נחלת בעצם, וזה לגיטימי. אולי צריך שוק חופשי של רעיונות, מי אמר שזה רע? זה לא תואם כל כך היסטורית. מה? זה לא כל כך תואם, ההצהרה הזאת לא תהיה תואם כל כך היסטורית, מתחשב בזה שהאוטופיות המכוננות שתמיד מצביעים עליהם אחורנית, כן, על מור ועל קמפנלה וכאלה, שם אחד מהמפתחות שמאפשרים, שעליהם אפשר לבנות את האוטופיה ושזה מתואר וזה מודגש, ביטלנו את הבעיה הזאת של, של, של האיזון של כסף. לא, יפה מאוד. לא יודעים מה הם עושים. וזה זה מצלצל, ויש לזה אבק של סוציאליזם, אבק של השמאל. לא, כן, אבל שני אחד, אבל שני אחד. זה הולך, זה מניח בדבר אחד, שעשית את זה בכוח. אם אתה עושה את זה בכוח, זה נכון. זאת אומרת, אם אתה, הרי אנשים שחושבים במונחים אוטופיים, הם הצדיקים הגמורים. הם אומרים, נתחיל בזה שנרוג הרבה אנשים, ובסוף, אחרי שנצליח להשליט את הסדר שלנו על כולם, נגיד לכולם להיות ילדים טובים. לנין, לא משנה מי זה, סטלין, כאילו, אנשים מאוד נחמדים, כן? זאת אומרת, יש להם איזה רעיון, בהינתן שכולם יקשיבו לי, כמו שהילדים שלי בבית, הייתי רוצה שיקשיבו לי, אז, אבל זה לא עובד ככה, הילדים שלך בבית אפילו לא יקשיבו לך, ווודאי השכן שלך לא יקשיב לך גם אם אתה מאוד חכם, אלא אם כן אתה יורה בו. כאילו, אז בסופו של דבר זה לא עובד ככה. עכשיו, זה איך זה עובד? זה על ידי association, זאת אומרת, כל החבר'ה נחמדים יושבים ביחד, כי אתה נחמד ואני נחמד, אז נעשה אותו דבר. אבל זה לא עובד בעולם ככה. הוא טוב, אני אגיע לדבריו, כן? אבל זה נכון, הרעיון של מישהו כמו מורזה, הנה, רק הוא לא שואל את השאלה, ופה השאלה, איך להגיע לשם? הנה, בהינתן שכולם יסכימו אותי. אז זה מה שמרקס אמר, זה הכל הולך כאילו על, אני יכול לשכנע את כולם. עזוב, אתה לא יכול לשכנע את כולם, אתה לא תשכנע את כולם. כמו שמאשרים זה מאשרים, והקיבוץ זה הקיבוץ, והם לא שכנעו אחד את השני. אתה גם לא תשכנע. אז הוא אומר יותר מזה, אם אתה תצליח לשכנע אותם, השמאל שלך יהפוך לימין, כמו שנוזיק הפך להיות משמאל, כאילו. אם תצליח לשכנע אותם, הימין יהפוך לשמאל. לא. אתה לא תבוא למצב שבו יהיה לך את האיזון המוחלט. האסוסיישן הרי, לפי גרסת נוזיק, תהיה ימנית. זאת אומרת, הוא מתאר לך, למרות שאתה אומר שהוא מחלק מהקלפים של עצמו, עצם העובדה שהיית צריך כדי לברור את הדברים, כדי לשכנע, היית צריך לייצר את האסוסיישנס. כן, אבל הוא לא רוצה להכריח אותך. הוא אומר, תעשה מה שאתה רוצה. תעשה מבחינת האינטרסים שלך. כאילו, זה מה שיפה אצלו. הוא אומר, אוטופיה אני אצור, אני לא אכריח אותך, זה כל הרעיון שלי. אני לא מכריח אותך, אני רוצה לדעת איך אני מגיע לאוטופיה בלי להכריח אף אחד. להכריח אתה, ברור שאתה תגיע לשמאל. זאת אומרת, אתה תגיע למצב של הוגנות ושוויון בחברה. איך אני אעשה את זה? אני אקח את כל הכסף של כל מי שנמצא בחדר, ואני אחלק את זה איך שנראה לי. יפה מאוד, אבל כאילו, איך הגעת למצב שיש לך את הכסף של כולם? כן. אז תמיד המתיחות הזאת היא סביב המונח האוטופיה, או המדינה גם, של שתי ערכים מרכזיים. יש את הערך של החירות כפי שהיא נתפסת כאילו במובן הפשטני, שזה חירות הרצון, והנחה שהרצון הוא באמת for the better sake of, כאילו, זה שמחזיק אותו. או השוויון, שזה, שמניח כאילו הנחות מטאפיזיות יותר, שבני אדם שווים. כן. ושהרצון פחות משחק תפקיד, אלא שאנחנו צריכים לחיות בצורה שבעצם היא מכבדת את כולנו, ופחות כאילו לתדגש על הרצון החופשי הזה. זה ממש עניין של איזה ערך אתה מדגיש, כדי שעליו אתה יכול לבנות ממש כן. תשתית שלמה של זה, אוטופיה. זה נכון, זה נכון, אבל מישהו כמו רולס לא ירצה להגיד את זה, כי הוא לא ירצה למצוא את עצמו במקום שהוא לא נותן לך את החופש. אבל אפשר להגיד את זה. אולי כמו לעשות טרנספורמציה פסיכולוגית למושג החופש, ולהבין שהחופש שלך זה החופש שלך לחיות בעולם, שמשרת את כולם בצורה... כן, אז אתה יכול להגיד, לא, יש הרבה, כאילו, אני יכול להביא, למשל, איך הוא אומר, כאילו, יש פה, אני אביא כמה ציטוטים ממנו בפרק הזה אולי, כן? הוא אומר פה, equality is the exercise of rights, כן? כן? רגסות של איקואליטי, כן, כן, טוב, לא משנה, זה בתוך אמצע המשפט, אבל אתם מבינים את צורת החשיבה, אני יוצא מנקודת הנחה שאנשים פחות יותר יודעים אנגלית.
טוב, אני רוצה להגיד פשוט כמה, לצטט כמה דברים, ניקח איזה 3-4 דקות, אני אצטט כמה דברים מתוך הפרק. יכול להיות שאני עברתי על כל הנקודות שרציתי לומר. טוב, אני אתפוס על זה, אולי באמת אמרתי את הכל, אבל אני רוצה... Utopia is a framework for utopias. כן, מה זה אוטופיה? זה מבנה, כן, תבנית לאוטופיות שונות שמתאפשרות על ידיה. כן, זה מאוד יפה. A place where people are at liberty to join together voluntarily to pursue an attempt to realize their own vision of the good life in the ideal community where no one can impose his own utopian vision upon others. מקום שבו כולם חופשיים להיכנס לתוך התארגנות של חשיבה אוטופית, ואף אחד לא יכול להנחית את שלו על מישהו אחר. זה ראייה מאוד יפה, זאת אומרת, הוא באמת מנסה לקחת את הדבר הכי יפה שאפשר לקחת מראייה אוטופית, בלי להכריח אף אחד, כן? אוקיי, עכשיו פה הוא אומר, יש 3 סוגים של אוטופיה, כאילו בואו, בתורת יום. Imperialistic, missionary and existential. אוקיי? איך נגיד את זה בעברית? אימפריאליסטי, מיסיונרי ואקזיסטנציאליסטי. יופי, אז הנה, תרגמנו. אז הוא אומר, תראה, מה שהוא מציג זה אקזיסטנציאלי, זה לגמרי יסתדר עם זה. גם המישיונרי זה שכנוע, כאילו מה הדבר השלישי? שאתה עושה מה שטוב לך. מה הדבר השני? שאתה מנסה לשכנע מישהו. ומה הדבר הראשון? שאתה מנסה להכריח אחד את השני. אז מי לא יאהב את זה? אלה שמאמינים בלהכריח. מי יאהב את זה? אלה שמאמינים באקזיסטנציאל, כן? ומי יסתדר עם זה איכשהו במובן מסוים? אלה שרוצים לשכנע, שכנוע. הוא אמר, יש 3 סוגים של אוטופיה. מה שאני מציע זה בעצם הראייה המוסרית, הוא לא יגיד מוסרית, כן? כן? של אוטופיות, כן? טוב, זה התייחסנו לזה. כן. אז הוא כאילו, הוא מתייחס לביקורות על אוטופיות, והוא מראה שכל הביקורות לא עומדות בפני, כאילו, המצב שלו הוא טוב, כן? They see their object as a perfect idea and they describe a starting point of society, no opportunity expects it to change or progress. כאילו, מה ביקורת על אוטופיות? שזה סטטי, זה לא משתנה, זה לא מתפתח. אז הנה, הבאתי לך משהו שהוא לא סטטי, כן מתפתח. אוקיי, האופי של הקהילות, הוא אומר, בדרך כלל באוטופיות אתה עושה את כל התיאורים זה לתאר את איך הדברים יקרו בפועל. הוא אומר, אני לא עשיתי את זה. הוא אומר, למה? כי זה בדיוק הטעות. לחשוב שזה מה שאתה קובע מראש. זה בדיוק מה שהולך להשתנות. זה בדיוק מה שאנשים יבחרו לעצמם. מה רע? תשימו לב שבסוף הוא פשוט מגיע לחברה שפתוחה, שכל אחד יכול לחיות איך שהוא רוצה, ולהיכנס להתארגנויות וכו', עם כל הבעיות של זה, כן? שהיא נוגדת כוח של מדינה מורכזת. כן? אלא הפוך. זאת אומרת, הוא באמת מציג את העולם שאומר, אני לא דואג על צדק חברתי ולדאוג בזה שיהיה מדינה מאוד חזקה שיכולה לשנות את המשאבים בחברה, אלא כל אחד יחיה לעצמו במובן מסוים, כן? כל עוד שזה פתוח ולא סגור. באיזה שנה זה נכתב? זה שנות ה-70. הוא לא מתייחס ל... 74. 74. הוא לא מתייחס להקשר של המדינה המודרנית? ששמה איזה שהם נתונים שמאוד קשה לשנות אותם? לא, כאילו פילוסוף עובד ככה. זה משהו מאוד עמוק על רוב, עוד לא הגענו אליו, צריכים לבוא אליו עוד נעת. אבל אני אומר, האוטופיה נמצאת שם, אבל אם אני נמצאת שם, אז הדוגמאות מתוך חיי היום-יום הן פחות רלוונטיות. להגיד, יש לנו היום את זה ויש לנו היום את זה. כי האוטופיה נמצאת שם, ואם אנחנו נכנסים לתוך חוקי המדינה המודרנית, אז מהר מאוד אנחנו שמים לב שאי אפשר להכיל אותו. תראה, זה הוא כתב ספר מאוד טוב, שהוא גם ביקורת על זה, לכיוון הפוך, והוא כאילו פוליטית, הוא שמאל ממש, כן? והוא בניגוד לאחרים, עד 120, חי, מסתובב בירושלים הרבה, אתה יכול לדבר איתו. כי אני ניסיתי כמה פעמים לדבר איתו, והוא אמר, תשלח משהו כתוב, אז תשלחתי משהו כתוב, ולא קיבלתי תשובה. כי זה האנשים האלה מאוד עסוקים, לא בכך עוזר, כן, שאתה יכול לראות אותם. אבל הוא בנאדם, אתה יכול ללכת לדבר איתו, כן? הוא כתב ספר, Spheres of Justice, שהוא ניסה בדיוק ללכת בכיוון שלך, לבוא הרבה יותר מתוך המציאות, והוא גם אומר שזה קשור לזה שאני קשור יותר לעולם של היסטוריה, והוא קשור יותר לאקונומיקס, כאילו כלכלה וכן הלאה. אבל אני חושב, על אף שאני חושב שספר של Spheres of Justice שבורצו הוא נפלא, אני חושב שאפשר לענות לטענה שלך. כן, כי פילוסוף צריך במידה מסוימת להיות תלוש מהמציאות, במידה מסוימת גם לעבוד מתוך מה שאנחנו מכירים. ויש פה סתירה, וזה מה שעושה פילוסופיה, דבר, פילוסופיה פוליטית, דבר כן טוב.
כן, ויש פה סתירה, ויש פה איזה מאבק, וזה בסדר, אפשר לחיות עם זה. כן, אני יכול להגיד כל מיני דברים תיאורטיים על איך חיים עם זה, אבל אני לא חושב שזה כזה גרוע. אבל מה שחשוב לו לסיים באמירה, שהנה, תשימו לב, שהמדינה המינימלית הגעתי אליה בשני כיוונים. עכשיו אנחנו נגיע למה שבאמת רציתי כאילו רואה את לזרוק אליכם. כן. מוזיק לשיטתו של מוזיק בעצם, אוטופיה זה לא משהו בלתי מושג בערך. בלתי מושג. לא בהכרח. בכלל לא. זאת אומרת, לכאורה יש כאן בעצם איזושהי אולי שוני בפרשנות של מרקס, לא בפרשנות, פשוט במינוח. כן, לגמרי. בין מרקס, זאת אומרת, במינוח לגבי אוטופיה. כן. האם זה פשוט דבר מושג? כן, כן. לא, הם משתמשים... אני לא אשתמש במושג הזה כי אני הולך להשיג אותו, והוא בלתי, והוא כמו שנאמר פה, הוא באמת הכרחי כמו תפיסה הגיליאנית. כן. הכרחי וגם, כמו שאמרת, זה גם סותר את התפיסה הזאת שהוא גם, כן, מעודד את ההליכה לשם, אבל לא משנה, זה לא העיקרון. זאת אומרת, מרקס לא השתמש במונח אוטופיה, בגלל שמבחינתו אוטופיה זה דבר בלתי מושג. כן, כן, כן ולא, כן יכול להיות שזה מושג, אבל זה יהיה מושג, אבל לא בשביל כולם. כאשר נוזיק יש לו ראייה שלכולם יכולים להיות באוטופיות שלהם. כמובן, בהינתן שיש לך מספיק כסף וחינוך וכל הדברים שהוא לא מתייחס אליהם, אני לא מסכים איתו. אבל מבחינת הראייה שלו, אם כולנו היינו, איך אומרים, לא היו בעיות של חינוך ולא היו בעיות של אי שוויון בחברה והכל והכל והכל, נקודת התחלה כזאת מאוד יפה, בלי ניצול, בלי בעיות, אז באמת, איך שהוא מציג את זה, זה אפשרות שכולם יכולים לחיות בתוך אוטופיה. כן, אוקיי, מבחינתו אין לו בעיה לומר שאוטופיה זה... אוטופיה זה אוטופיה שלך. נכון, אוטופיה, אבל מבחינתו זה לא משהו בלתי מושג, מבחינתו זה משהו מושג, רק משהו מאוד טוב שיושג, או שיכול להיות מושג. כן, הוא עושה את זה פרט. למרקס, שמבחינתו יכול להיות, לכן אתה, כן. לכן זו הסיבה אולי שהוא לא משתמש במונח הזה, כי זה משהו שהוא מאוד... מדבר עליו כמושג, ולכן מבחינתו המונח הזה הוא פשוט לא נכון. כן, יכול להיות. המושג הוא פשוט מצב בלתי מושג. כן, כן, אבל אני לא מכיר את מרקס מספיק טוב, אבל כן, אני חושב שהוא יגיד, זה מושג אולי, כאילו איך שאני רוצה לקחת. אתה יודע מה, נעזוב את מרקס. איך שאני אצג... שאלה עקרונית בזה שהוא לא משתמש במונח. כן, לא, אבל הנה, אני נזהר רק מפני שאני לא מכיר את מרקס מספיק טוב, אז אני אעזוב את מרקס ואני פשוט אתייחס לרעיון שאתה אומר. הביקורת שהצעתי בהתחלה, אני חושב שאוטופיה זה דבר מושג לקבוצה מצומצמת ואף פעם בצורה הוגנת לא יכולה להיות מושגת לכולם, אלא אם כן כוח השכנוע שלך הוא מאוד מאוד מרחיק לכת ואף אחד לא היה לו כוח שכנוע כזה גדול. ולכן בפועל זה תמיד יהיה קבוצה בודדת. ככה אני מבין. זאת אומרת, או שזה איזה רעיון שאף פעם לא יושג כי אי אפשר לשכנע את כולם להיות נורא נחמדים, או נורא, מה שאתה חושב שזה נחמדים, או שזה יושג על ידי קבוצה מצומצמת. והנה, בא נוזיק ואומר, שנייה אחת, אבל אנחנו צריכים להיות פרקטיים, פרגמטיים. ואתה צריך שאנשים אחרים יסכימו לחיות איתך, ואז הם צריכים שהם יכולים להיכנס ולצאת. אז בפועל, הוא חושב שהוא כן יצר לעצמו אוטופיה, אבל יכול להיות שמישהו אחר יגיד, זה לא אוטופיה. אוטופיה, אני חושב איך שצריך לחיות. לא איך שבפועל אני אוכל לחיות. אני בכלל לא בטוח שהוא מדבר על אוטופיה פה. הוא מדבר שהוא חופשי. זה בכלל לא בטוח. שהוא מדבר על אוטופיה. כי הרי בסופו של דבר, ההגדרה של אוטופיה שאני יכול להגדיר לעצמי, זה לא יהיה העולם הכי טוב, העולם הכי טוב שאני חושב שהוא יכול להתקיים, נכון? הוא יהיה פשוט מה שאני חושב, שאני יכול לשכנע אנשים להיות איתי בו, שהוא לא כל כך שלם מבחינתי. למשל, נגיד שיש מישהו, סתם, בעולם הישיבות אני לוקח על איתה עד, שחושב שמה שצריך לעשות זה ללמוד גמרא כל היום. אז הוא לא יכול לברוא אוטופיה שכולם לומדים גמרא, כי איך הוא יאכל ארוחת בוקר? האוטופיה שלו צריכה לכלול זה שאנשים רוצים לעשות משהו אחר. אחרת, לא יהיה לו ארוחת בוקר, כן? אם כולם לומדים גמרא כל היום זה לא ילך. אותו דבר עם הקיבוץ, כן? אם כולם עובדים בקיבוץ, אז איפה יש חיילים? כן? אז צריך להיות שמישהו לא בקיבוץ. כן? אז זה לא כל כך ברור שכל הדברים האלה מבחינת נוזיק הם אוטופיות. עכשיו, הייתי רוצה לתת לכם איזה 10 דקות ככה ללכת להתעבר במקום זה, כי עכשיו אני רוצה להיכנס לדבר החזק. וזה רולס. אז עכשיו כאילו תעשו סוויץ', נשימה עמוקה, ועכשיו כאילו זה מה שבאמת אני רוצה לומר. תראו, רולס הוא נפלא. הוא לא רוצה להגיד אוטופיה, הוא רוצה להיות מאוד פרגמטי. כמה דברים שהוא אומר. הוא מנסה לברור לך עולם תיאורטי. נפלא. אחר כך בפילוסופיה יותר מאוחרת הוא מנסה להגן על עצמו מכל מיני ביקורות כי הוא היה כל כך משפיע וכל כך מוצלח. אגב, הוא היה בן אדם מאוד מאוד נחמד, מאוד נחמד.
ענף כזה, באמת, באמת, אדם, מעניין. לא, נפגשתי איתו, אבל כך, לפי הסיפורים שהבנתי, ולא גבתן וכן הלאה, אבל הוא היה מאוד מאוד מוצלח, מאוד מאוד משפיע. והוא ניסה להסביר שכל הדברים שהוא אומר שנראו נורא, נורא אידיאליסטיים, וכאילו איך צריך לעשות, זה בעצם בא מתוך החברה שלנו, והם לא, הם לא דברים אבסטרקטיים לגמרי, אלא הפוך, הוא לא יכול להגיד את זה על כל עולם אחר, אלא רק על העולם שלנו, וזה הרבה מהכתיבה היותר מוחד, ולא יהיה לי זמן עכשיו להראות לכם. אז כל הניסיון הזה, זה הפוך מאוטופיה, הוא לא רוצה לדבר על עולם אחר, הוא רוצה לדבר על עולם שלנו. אוקיי? אם יהיה זמן, אני רוצה לדבר על אלה שבאו אחרי רוז, אבל אני לא נראה לי שיהיה, אז אולי זה יהיה רק רוז. אז כל הנטייה שלו, הוא באמת רוצה לשנות את העולם שלנו, רוצה להגיד משהו ש-make sense, זה הגיוני בשבילנו איך שאנחנו רואים את העולם. אז הוא אומר, שוב, אז שימו לב, כל הפיתוח של הספר הזה, הוא מנסה להיות באמת מחובר למציאות. אבל איפה הוא מתחיל? ועכשיו אני רוצה קצת ביקורת עליו, כאילו לנסות לראות אותו כבן אדם שחושב במונחים אוטופיים. אבל בדרך אחרת. הוא מתחיל מרוסו וכל החברה האלה. אז אני צריך להגיד משהו על social contract theory, משהו מאוד מאוד כללי, במיוחד רוסו יותר מאחרים, כי הוא מתייחס לזה והוא עושה איזה משחק בעמוד 10 בספר, 10 ו-11. ולזה אני רוצה להתייחס. אם היה לי זמן, היינו פשוט יושבים וקוראים את השורות בפנים. אז אולי אני אקרא חלק, אבל זה משהו מאוד בסיסי בחשיבה פילוסופית בכלל. מה רוסו עשה? ולא רק הוא, כל ה-social contract. הם אמרו, תראה, אני נמצא בתוך מציאות, אני אגיד זה בצורה מאוד פשטנית. אני נמצא בתוך מציאות שיש לי, שיש שליטים, יש ממשלה. אני רוצה לדעת איזה הצדקה יש להם להתנהג כמו שהם מתנהגים, ואני גם רוצה לדעת איזה סוג ממשלה אני צריך לפתח, ואיזה שונים, כאילו אולי נעשה איזה מהפכה צרפתית כמו שהם קרה, כן? איזה דברים צריכים לקרות, כן? אני רוצה לדעת מה לעשות, ואני רוצה לדעת מה מקור ההצדקה והסמכות של, של, של ממשל, ומתוך זה איך אני צריך, ולאיזה כיוון אני צריך לשנות את זה, נכון? אז הוא אמר, תראה, פעם היינו אנשים משוחררים לגמרי, free, state of nature, כאילו, מצב הטבעי. פרא אציל. כן, זה כל מיני ביטויים, כן, והיינו וזה, ואז עם הזמן פשוט אי אפשר לחיות ככה. כן, אי אפשר לחיות ככה, אנחנו מסתברים אחד עם השני, אנחנו גם זקוקים אחד לשני, ולכן היינו צריכים לעשות איזושהי התארגנות. זאת אומרת, הוא מספר סיפור כאילו היסטורי, שהוא בעצמו אומר שהוא לא מאמין שזה באמת היסטורי או אי פעם יכול לקרות, אבל הוא מציג את זה כאילו זה באמת מה שקרה, וכאילו זה מה שיכול לקרות. אז תשימו לב איך שאתה אמרת הפרא אציל. כשבשנייה הראשונה שאמרת הפרא אציל, אתה כבר עשית אוטופיה. כי השתמשת במילה אציל, כן? ככה הוא הגדיר את נכון, לא, אתה צודק. אתה צודק, זאת אומרת, בביקורת על רוסו, בביקורת על רוסו, יש שלוש אופציות למיקום האוטופיה, בביקורת של, הנה, רשמתי אותם, אבל אם כי לקחתי את זה במקום אחר. יש ה-state of nature, מצב הטבע, ואתה הצגת מה המונח, הפרא אציל זה המונח בשביל, כן, the savage, כן? To be governed by the general will, שזה בעצם ספר אחר שלו, the social contract, כן? שכולם ביחד נחליט משהו בעצם דמוקרטיה מסוימת, כן? והסוליטרי אינדיבידואל, האדם שהוא לבד, כאילו שבעצם הוא לבד מסוים פולטי. זאת אומרת, יש פה שלושה מיקונים בפילוסופיה שלו, וזה לא חשוב, אני סתם אומר, לאוטופיה. אבל תשימו לב, אוטופיה זה לא ברור שזה דבר שאתה הולך לקראתו, או שזה יכול לקרות, או שזה אי פעם קרה. כי הוא כאילו מציג את זה כהיסטוריה, בלי שום הוכחה, כי פעם יכולת לדבר היסטוריה בלי הוכחות. כן? אגב, מי שמכיר את המורה נבוכים, הרמב״ם עושה משהו מאוד מאוד דומה, ניסיון להסביר קורבנות, הוא אומר, כן, כן, הוא כאילו נותן לך הסבר היסטורי, אנתרופולוגי, בלי שהוא אנתרופולוג, הוא בעצם הוא לא היסטוריון, כאילו יש לו איזו אינפורמציה מסוימת, אבל לפני 800 שנה כמה אינפורמציה אנתרופולוגית הייתה קיימת, והיסטורית, כן. אבל בעצם הביקורת שלו זה על הקודמים שלו, שזה הובס ולוק, שעשו את אותו דבר, שכאילו, שעשו הסבר אנכרוניסטי, אמרו, דיברו על טבע האדם כמו שהוא היום, לקחו כאילו טבע האדם בתוך החברה, בתוך המדינה, שהוא מושחת כביכול, והשליחו אותו על טבע האדם הגולמי וזה הבעיה שאתה לא יכול לברוח מהמציאות, זה חזרה לבעיה. איזשהו מעגל כזה, אתה לא יודע מי צודק. נכון, נכון.
ולכן הבעייתיות בו, ולכן הבעייתיות בו, כן, זה, כשאתה רואה את האנשים היום, אז או שאתה אומר, תראה, אני אנסה להצדיק את מה שישנו, לפי איך שאתה ממילא מתנהג בתוך מה שישנו, ואז אולי אתה מניח את המבוקש, כי אנחנו מסתדרים מאוד מאוד טוב בחברה טכנולוגית עם דמוקרטיה, אבל אולי, כן, יש כל הרוע שיש פה, וכאילו אנחנו בולעים את זה, אבל... או אתה יכול להגיד בדיוק הפוך, כן? אני רוצה לספר לך סיפור. אתה באמת משהו מדהים. אלא הרסו אותך, כן? הרסו אותך מתוך הכרח. והנה, תבנה את עצמך ואת החברה לכיוון של מה שאני אומר לך פעם היית. אתה לא איך אתה יודע מה שהייתי, כן? זה... אפשר להסתכל, אפשר למצוא את הפתרון אולי בביולוגיה האבולוציונית, להסתכל על... אפשר לעשות כל מיני משחקים כאלה ויכול להיות, אבל הנקודה היא בסופו של דבר, והשאלה היא גם איזה רלוונטיות יש לאוטופיה הזאת. כאילו זו חשיבה אוטופית. זאת אומרת, social contract theory, איך אומרים את זה? social contract theory. אמנה חברתית. אמנה חברתית, התיאוריה של אמנה חברתית, זה סוג של אוטופיה לשני כיוונים לפחות. שאתה מנסה לדעת לאן אתה צריך ללכת על ידי איפה שאתה כאילו החלטת שפעם היית, ואיזה שינויים רצית, ואיזה דברים אתה רוצה לשמש, אולי איבדת בדרך, שאתה רוצה להחזיר. כן, זה סוג כזה של ניסיון לחפש אוטופיות. עכשיו, והיא בנויה במידה מסוימת על נאיביות, שאתה יודע איפה היית, ואתה יכול בכלל לדבר על זה. יש פה בעיות, אנשים מדברים על היחס בין שפה לאופי. כאילו, השפה התפתחה עם זה שהיו בני אדם, כאילו, מתורבתים. אז מה קדם למה? כאילו, ואתה מניח את המבוקש. יש פה כל מיני בעיות. כאילו, זה קשור לאבולוציה, לא משנה. עכשיו, זה אמרנו, אוקיי? מה רולס עושה עם זה? עכשיו, רולס רוצה לעשות אותו דבר, אבל הוא לא רוצה להיות נאיבי. כן? הוא לא רוצה לומר שהוא יודע שפעם היינו ילדים משוחררים, רצנו בגן שעשועים, ואז פתאום מישהו הרביץ למישהו אחר, אז היינו צריכים איזה מלך, והוא לא רוצה לספר איזה סיפור היסטורי שהוא לא חושב שנכון, כן? איך רולס עובד? עוד פעם, אני אומר את מה שאמרתי בהתחלה, ואני אגיד זה עוד פעם. ואז נראה איך הוא עושה את זה. הוא אומר, מה זה לבנות חברה צודקת? מה זה צדק חברתי? זה איך שהיית, ואחר כך הוא מנסה להוכיח לך מה היו הכללים, אבל זה הכללים שהיית עובד איתם, בונה אותם, בהינתן שאתה יודע הכל חוץ ממקומך ואופייך. הרבה אנשים אומרים, אולי אני לא שום דבר, אם אין לי אופי, כל אחד יש לו אופי. לא, זה כל הביקורות עליו, ואי אפשר, וזה דבר לא קיים, ולמה לעשות את זה, עד מישהו אמר. אפשר לשאול ילדים קטנים. כן, אבל ילדים קטנים הם לא יודעים את הכל. כאילו, הרעיון הוא שאתה פילוסוף, ואתה מדען, ואתה הכל. אז הכל יש לך חוץ ממה? חוץ מידיעת זהותך האישית. אוקיי? עכשיו, למה שתהיה במצב כזה? הוא קורא לזה The Veil of Ignorance. למה להיות במצב הזה? למה מישהו אי פעם היה שם? ברור שבן אדם בהגדרה לא יכול להיות שם. כי לא יכול להיות שאתה תהיה בן אדם שלא יודע את זהותו האישית. כן, ויודע הכל חוץ מזה, אלא אם כן, אני לא יודע, חס ושלום ירו למישהו בראש והוא שכח את זהותו. אבל כי הוא פגע משהו בראש שלו, כן, לא יכול להיות מציאות כזאת. זה משחק המחשה. זה משחק מחשבה, זה דמיון. יש פעולה כזאת, נותנות נועה. יפה, אז הם לקחו את זה, הם לא. או שרולס הלך, היה... באמת ייתכן מצב עקרוני שבן אדם כאילו יש לו איזו פגיעה מוחית, הוא זוכר את כל הידע שלו על העולם. אני אמצאת את זה עכשיו, לא ראיתי אף אחד שמדבר על זה. האם אפשר לעשות... יש כמה סרטים שמנסים לעשות. זה מעניין הדיאלוג בין כל האנשים. כן, זהו, אז עכשיו יש הרבה ביקורות, סנדר, כאילו, דבר כזה, אני קם בצלף וכל זה, יש הכל ביקורות עליו. אבל מה שיפה זה שאיך הוא בונה את זה, הוא אומר, תראה, אני רוצה לעשות פה תיאוריה של האמנה החברתית, בלי הנאיביות שאני חושב שזה אי פעם קרה. כך הוא מציג את זה, וזה יפה. זאת אומרת, הוא לוקח את הראייה האוטופית, הרי המילה אוטופיה לא מופיעה בספר הזה, נראה לי, בשום מקום. אבל הוא הצליח, אולי זה מופיע, אבל לא מופיע ב... כן לעשות באמת בדיקה במחשב, אבל זה לא חשוב. אבל הוא בעצם לקח את האוטופיה של רוסו, והוא עשה את זה כמשחק מחשבה. עם משמעות אתית עמוקה. הוא אמר, בעצם מה שאני רוצה לומר, בעצם זה הפואנטה שלי פה, איפה האוטופיה נמצאת זה כאילו, עכשיו אני אומר את המשפט שאני רוצה להגיע אליו, עכשיו אפשר לפתר את זה. איפה האוטופיה נמצאת בתיאוריות של צדק חברתי, תקראו לזה שמאל, תקראו לזה מה שאתם רוצים,
כי אולי זה שמאל, אולי אין, אף אחד לא, כאילו, אולי אף אחד לא עשה את זה, אבל בתיאוריה, כן? איפה, אולי הולכים לכיוון הזה, איפה זה נמצא? לא מופיע. זה נמצא, זה לא מופיע שם, אבל איפה זה נמצא בעומק? זה נמצא איפה? בבסיס של משחק המחשבה שאתה צריך לעשות. כן, כי הוא לוקח את משחק המחשבה כדי לנסות לחשוב איך לעשות חברה, הוא לוקח את זה מוסון, הוא לוקח את זה מהצורת חברה. הנה, אני אקרא לכם, עמוד 10 ועמוד 11. My aim, אני מקווה שמבינים את האנגליה, ואני ארתת גם קצת. עמוד 10 ועמוד 11. My aim is to present a conception of justice which generalizes and carries to a higher level of abstraction the familiar theory of the social contract as found, say, in Locke, Rousseau, and Kant. המטרה שלי זה לקחת את התיאוריה שמופיעה בקאנט, רוסו ולוק, ולהביא את זה לרמת אבסטרקציה יותר גבוהה, כן? ובמקום הזה לבנות ראייה צודק על החברה. אוקיי? אני הוספתי את הסוף. In order to do this, כדי לעשות את זה, we are not to think of the original contract as one to enter a particular society or to set a particular form of government. אז ה-social contract זה בדיוק הפוך ממה שנוזק עשה. זה לא משהו מעשי שאתה אי פעם עושה. אתה אף פעם לא מנסה לעשות את ה-social contract הזה. זה אף פעם לא יקרה, זה גם לא צריך לקרות. אל תהיה נאיבי לחשוב שזה אי פעם קרה, שישבו ביחד וחשבו איך ליצור עולם. בדיוק מה שנוזק מנסה לעשות לך כל יום עכשיו. כן, הוא אומר, זה אף פעם לא קרה וזה לא יקרה. אבל אתה יכול לעשות משחק מחשבה. עכשיו איך אתה צריך לחיות ואיזה חוקים אתה צריך להעביר בממשלה בשנה הקרובה עכשיו, לאור השאלה, אם היית יושב ומנצה ליצור עולם ורק לא ידעת מי אתה, מה היית עושה? זאת אומרת, בעצם אני אומר, איפה האוטופיה נמצאת? זה נמצאת בבסיס המשחק המחשבה. הוא לא מחפש אוטופיה, הוא יוצא. למה? כמו שאמרתי בהתחלה עם מרקס, לנסות לעשות אוטופיה בתוך המציאות, זו בריחה מן המציאות ובריחה מהחיות לאנשים החלשים בחברה, כי לא תוכל לקחת אותם איתך, אלא אם כן אתה תירה בהרבה מאוד אנשים. ותגנוב מהם גם. אז הואיל ואתה לא יכול ליצור מציאות אוטופית, תשכח מזה. אבל מה אתה כן יכול לעשות? אתה יכול לחיות לפי, אני עכשיו ממציא ביטוי. הצו הוא אוטופי. אוקיי? אני עכשיו המצאתי, כן? יש סוג, הצו הקטגורי הוא סוג של... בדיוק, שם. בדיוק. בעצם הוא אומר שכאן וכל זה, בעצם הצו הקטגורי, הצו הקטגורי זה בעצם הצו האוטופי, כן? איך היית בהינתן שאתה יודע הכל ואתה מסתכל על הכל? אתה לא מנסה לעשות עולם אוטופי, אתה נמצא במצב אוטופי. עכשיו, זה באמת לא אוטופיה בכלל, כי אתה לא מנסה ללכת לשום מקום אוטופי, אבל אתה רואה דברים במונחים אוטופיים. הנה, אני אביא עוד איזה משפט ואז נראה לי רק נסכם. אז אם כן, אז למה ההימנעות מלהשתמש במינוח? זה מעניין, אה? אני חושב שבגלל זה כששאלתי למה זה נכתב וזה נכתב, אני חושב שזה כבר מבינים, כשאומרים את המילה אוטופיה, אז כל השאר מסביב לשולחן אומרים, הוא הבחור הזה הוא מנותק. אז זה זהירות. אני חושב שזה מתוך זהירות. אם הוא היה כותב 200 שנה קודם, הוא היה... הנה, אני אביא עוד דוגמה. יש עוד מילה שלא מופיעה פה בזה. לידיעתכם, הוא היה בן אדם שרצה להיות קומה בילדותו. אחת הסיבות שהוא ירד מהעניין הזה, זה מפני השואה והכל, הוא לא יהודי, כן? מפני השואה והכל. זאת אומרת, זה בין, והמילה, זה הספר הגדול שלו בהתחלה, אחר כך יש את הספר הזה. עוד מילה שלו מופיעה במפתחות, זה המילה דם. ואחר כך, אם אני לא טועה, ואחר כך הוא עובד המון על מה המקום, מבחינת התארגנות החברה. זאת אומרת, אחר כך הוא עובד על זה המון ומנסה להסביר. זאת אומרת, יש כל מיני דברים שאולי מוכבים, כי הבן אדם לא רוצה להציג אותה, אבל הם עומדים בסיס הטענה. אבל אם אני אומר, אם זה נכון מה שאני אומר, זה חידוש גדול, כי זה מאוד בעייתי אם אוטופיה נמצאת פה. הוא מדבר על אמונה? כי על דת לא, על אמונה. לא, הוא מדבר מאוד בספר הזה, הוא מדבר במקומות אחרים על אמונה, אבל מעט מאוד. הוא מדבר על עיבוד האמונה שלו, או לפחות הבעיות שהיו לו, אבל במלחמת העולם השנייה והכל, כחייל והכל. אבל פה הוא מדבר על איך להתמודד עם זה שיש אנשים אמונות שונות. כן, זה כאילו, זה העבודה המאוחרת שלו, זה ספר ממש חשוב, כן, אבל לא התייחס לזה, אני רק רוצה לסיים. Just as each person must decide by rational reflection what constitutes a good, כן, כל אחד צריך להחליט מה שטוב לו, that is a system of ends which is rational for him to pursue, so a group of persons must decide once and for all what is to account among them as just and unjust. אז קבוצה גם צריכה להחליט מה צודק ומה לא צודק. The choice which rational men
טוב, לא, אני לא צריך את הקטע, אני רוצה, אני יכול לקרוא את כל זה, אז אני רק אקפוץ לקטע הבא. Injustice as fairness, the original position of equality, המצב הראשיתי, original position, המצב המקורי של שוויון, שהוא מקום, זמן, דבר שאי פעם לא היה ולא יכול להיות, אבל הוא רוצה לעבוד מתוך זה כאילו במשחק מחשבה, corresponds to the state of nature in the traditional theory of social contract. זאת אומרת, כשרוסו מדבר, הוא מדבר על פעם היינו, כן, פעם היינו וזה. אז הוא אומר, אז אני אומר משחק מחשבה כאילו אני אומר פעם היינו. אני אומר, the original position of equality, מצב ראשיתי של שוויון, הוא לא היה. אבל אני עושה כאילו הוא היה, כדי לשאול את עצמי איך הייתי פועל במצב הזה, וזה מה שצריך להיות נר לרגלי גם היום. This original position is not of course thought of as an actual historical state of affairs. זה, צריכים להבין, זה לא קרה היסטורית. Much less is a primitive condition of culture. ודאי שלא מצב ראשיתי, פרימיטיבי של התרבות. It is understood as a purely hypothetical situation. זה היפותטי, כן? כך אומר? Can characterize so as to lead to a certain conception of justice. יש את ההבניה כדי להגיע למצב, להבנה מסוימת של צדק. אז אני רוצה לטעון, כן, אם אתם תשאלו אותי למה המחאה החברתית לפני שנתיים לא היה לו, לא היו לו, אני לא יודע איזה תוצאות היו, אבל לא היו לו את כל התוצאות שהרבה אנשים רצו שיהיה לו, כן? אז קודם כל, כי הרבה אנשים עובדים על תיאוריה של צדק חברתי, ולא היה להם שום פעילות שם. אולי, אני לא בטוח אם זה אשמת האנשים שמחו, או אשמת הפרופסורים, אבל לא היה מספיק הנגשה בינים. כלכלנים, כן, אבל לא עם אנשים. אני חושב שהרבה מאוד מהסלוגנס שהם אמרו, פשוט סתרו אחד בשני מההתחלה. אני עמדתי שם מבולבל לגמרי, הייתי באמצע לכתוב דוקטורט הזה, פשוט לא הבנתי על מה הם מדברים. כן, איך זה עובד? זה לא עבד. אני לא אומר שאף אחד דיבר שטויות, אבל אני אומר שכל הדברים ביחד פשוט לא עבדו ביחד. זו לדעתי. אבל אני אומר באופן יותר עמוק, זה לא רק מפני זה, זה מפני שחשיבה אוטופית, כאילו נלך להפוך את החברה, כדי שזה יעבוד בתיאוריה של צדק חברתי, אני חושב, היא צריכה להיות יותר פנימה. אתה לא יכול לבוא ולומר איך החברה שלי צריכה להיראות עכשיו, כן? כי הדבר הזה יהיה תלוש. לא ייקח את כולם יחד. אתה צריך לעשות עבודה קצת יותר עמוקה. כן? אם אתה רוצה להכניס חשיבה אוטופית, אתה יכול לשכוח מחשיבה אוטופית. פשוט להיות נחמד לשכן שלך, כן? ונסות לדאוג לפריפריה, כי משהו בשבילך אומר לדאוג לפריפריה. ולדאוג לאנשים ששירתו בזמן בצבא, כי אתה חושב שצריך לדאוג להם. ולדאוג למי שעבד מאוד קשה, או למי שאין לו רגליים מסיבות אתיות. זה לגיטימי. זה, כן? אבל אם אתה באמת רוצה ללכת לאיזה כיוון אוטופי, ואתה רוצה לתקן את העולם, אז אתה צריך לעשות עבודה קצת יותר עמוקה. מה זה אומר? פנימה. אתה צריך לשאול את עצמך. האוטופיה זה לא דבר שאי פעם יקרה. תשכח מזה. זאת אומרת, בעזרת השם משיח יבוא, זה משהו אחר. כן? זה עד לאט. אם זה, זה יבוא בשלבים. זה רחוק מאוד מהמציאות. אתה עובד לאט לאט. ואם אתה רוצה לחשוב איזה עולם אידיאלי היה צריך לקרות, זה לא שאתה חושב יש עולם אידיאלי ואני עכשיו מעביר חוקים בכנסת להגיע לשם. זה מה שאני מציע. אלא אתה משתמש בעולם האידיאלי הזה כדי לשאול אותך שאלות יותר עמוקות של מה אני מחפש בחברה ומה צריך להיות נכון. ומשם אתה יוצא. אז כן? הפרוצדורה הזאת היא פרוצדורה שכוללת כל הזמן לשאול בה אוטופיה. כן, לכן אני אומר, אני חושב שהמקום של אוטופיה הוא מקום מוסווה בתוך חשיבה חברתית, כאילו צדק חברתי, אבל הוא לא מוצג כמטרה פרקטית. כי אם אתה תציג את זה כמטרה פרקטית, אתה לא תיקח את כולם איתך, תעשה עוד פעם קיבוץ. וזה יעבור הפרטה. זה אתה, אולי לא כולם, אבל חלקה. כן? זה, אתה תאבד את זה. כן, כן. אתה תאבד את זה. זה בכל אופן תיאוריה שסתם אמרתי, אז אולי עוד חמש דקות נגיד. ואז כאילו, אם אני אשים את זה בכתבים, אז אם אנחנו מסתכלים על האוטופיות הקלאסיות והעתיקות, אז שם יש את האוטופיה כסוג של אידאה, של דבר שאפשר לדבר על האם אפשר או לא אפשר להגיע לה, אבל יש אותו כאידאה. ואז אתה מדבר על אוטופיה, אתה מציג את ההוגים הנוכחיים, שעבורם אוטופיה זה, א', זה תהליך, וב' זה לא רק שזה תהליך, זה תהליך שמצריך לברר אצל עצמנו מה הם הדברים שאליהם אנחנו שואפים. כן, זה משחק מחשבה. אני בעצם אומר שיש שלושה סוגים של אוטופיה. יש את ההתחלה של מה שאמרתי היום, האמצע והסוף. האוטופיה הראשונה היא האוטופיה של הקבוצות הסגורות.
מפני שמור יכול להגיד מה שהוא רוצה, אבל אם הוא לא יירה באנשים בראש, הם לא יעשו מה שהוא רוצה, והוא לא יכול לשכנע, כן? אז בפועל, האוטופיה, אולי זה ביאת המשיח, אבל כן, זה, ביאת המשיח זה סוג של אוטופיה, כן? שאתה הולך לקראת, וגם שם בגמרא יש דיון האם זה באמת, באמת יהיה עולם מושלם או פשוט בלי מריבות, כן? כך שברם במולך אנחנו לא יכולים לתכנן את העולם הזה. או, אני חושב שהדרך היחידה לתכנן זה לא לנסות לתכנן את זה בין היום למחר, אלא להשתמש בזה כמשחק מחשבה. זה באמת דעתי, כן? זאת אומרת... אני בשלוש, אבל יש שלוש קבוצות. יש את הדבר הראשון, זה הדבר הסגור. זה ה-social utopians, כן? הסוציאל... של אותו, כן, שזה מה שמרקס ואנגלס מתנגדים עליהם, אבל מה, זה בעצם הקיבוץ, זה הקיבוץ, ודברים דומים לזה, כן, נשב ביחד נחליט, זה דבר סגור, אתה יכול לעשות את זה, וזה אנשים עושים כל הזמן, אוקיי, זה דבר ראשון, וזה דבר במציאות, אבל זה לא צריך חברתי, וזה לא דואג לרוב האנשים בעולם, וזה לא יעזור לרוב האנשים בעולם, אלא אם כן תעבור איזה משהו, סדרה של חינוך שלא יעבוד, כאילו, זה לא עבד אי פעם, ששכנעו מדינה שלמה לחיות ככה. שכנעו, הם הרגו, הם לא שכנעו. אחר כך יש את הדבר השני, והוא תוריד את הרף של מה שאתה מצפה מאוטופיה, אוטופיה זה לחיות איך שאתה רוצה, תבנה את החברה בצורה כזאת שאנשים יכולים להיכנס לכל מיני התארגנויות ולחיות איך שהם רוצים. אז בעצם אוטופיה זה לא דבר כל כך קיצוני, וזה מחייב שוק חופשי של רעיונות, שוק חופשי של התארגנויות, וכוח מאוד מאוד נמוך למדינה, שלא מאפשר חלוקה שוויונית בחברה בכלל, אלא דווקא עובד בכיוון הפוך מחלוקה שוויונית בחברה. חלוקה שוויונית בחברה מחייב מדינה מאוד מאוד חזקה, שאין כל כך הרבה כוח לכל מיני תארגנויות פנימיות, אוקיי? זה דבר שני. והדבר השלישי הוא, אוטופיה זה לא דבר שאתה יכול ליצור במטבח, והוא גם לא דבר שאתה יכול ליצור בשוק חופשי. אוטופיה זה משחק מחשבה שאתה משתמש בו, כן? כדי להדריך את עצמך כל הזמן, לעשות את הדבר נכון מבחינה חברתית וחוקית במדינה. ואני חושב, פה אני נכנס, כן? אני חושב שזו, that's our best bet, כן? זו השיטה הכי טובה להגיע לאוטופיה בסוף. אם אי פעם נגיע, גם אם אי פעם לא נגיע, אבל ללכת לכיוון הזה. כל הזמן לעשות משחק מחשבה, זאת אומרת, אוטופיה זה דבר מופנם. בצורת החשיבה האישית שלך, באיך שאתה חושב, ולכן הוא גם לא אומר את המילה, כי הוא מפחד להשתמש במילה, אבל בעצם על זה הוא מדבר. זה חשיבה אוטופית, זה הצו האוטופי. המחסום הכי גדול מפני הגרסה כן. השלישית, כן. זה הטבע האנושי להניח שיש לי עמדות צודקות, כי זה דורש ממך כל הזמן... זה הבעיה ברור. לעשות second guessing על מה שאתה לוקח כמובן מאליו. זה הבעיה ברור. זה הבעיה ברור. לכן אני לא אומר שהוא צודק. זה הרבה סטר. מה? אולי המציאו מחשב שהוא יכול לעשות את זה, שאתה יכול להזין את כל הנתונים שלו. טוב, בסדר. זו שאלה מאוד מעניינת על... רגע, זו הפעם הבאה שאני צריך לדבר על דיסטופיות במדע בדיוני, כאילו. כן, כן, זה אלא אתה הולך לכיוון הזה. אז זה מה שאני אגיד. בעצם האוטופיה הזה, זה הבנתי, לפי מה שאתה מציג, זה בעצם איזושהי חשיבה שהיא רציונלית, שהיא נקייה מנטיות פרסונליות, מנטיות אישיות, שפשוט צריך להפעיל אותה אונליין בכל רגע נתון כשמקבלים החלטות בחברה. כן, במובן מסוים, במובן מסוים. אבל עדיין יש לך איזשהו מבנה כאילו מדיני או חברתי, זאת אומרת... כן, כן, תראה. קודם כל אני רק חייב להודות לפני שנסיים, שהייתי קצת לא אגן רולס, כן, כי... זה לא באמת מה שהוא עושה. הוא עושה את זה עם חשיבה מאוד מצומצמת ומאוד רזה של אוטופיה, כן? של האוטופיה של רוסו, והוא משתמש בזה כמשחק מחשבה. אני רוצה להגיד שבעצם במובן מסוים זה מה שבן אדם אתי עושה, אוקיי? כן, וזה לא רק בדבר הרזה הזה, אלא באופן כללי. אני חושב שאנחנו צריכים לסיים כי עברנו את הזמן בשתי דקות, אפשר תמיד לדבר. אני חושב שהאוטופיה האחרונה כן קיימת, כי אני חושב שכל אחד מאיתנו כמעט, ובתקווה, לפני שהוא הולך לישון חושב על מה הוא עשה לא טוב היום ומה הוא צריך לעשות טוב יותר מחר. אז יש איזושהי התקדמות לעבר אוטופיה אישית. כן. זה שלא נגיע אליה לעולם, סבבה. יפה, בדיוק. זה מה שאני מנסה לומר. זה לא בדיוק, אבל רולס מסיים את הספר שלו באמירות כאלה. זאת אומרת, באמירות מאוד... כן, and having done so, they can do some מילים אחרונות. Can whatever that generation bring together into one scheme or individual perspectives and arrive together at regulative principles that can be affirmed by everyone as he lives by them, each from his own standpoint. Purity of heart, if one could attain it, would be to see clearly and to act with grace and self-command from this point of view. זה בדיוק הפוך מנוזיק. זאת אומרת, הוא אומר, במקום שאנחנו נפריט את האידיאליות, אנחנו נעבוד ביחד ו...
וכולם מהראייה שלהם, ומה שקורה בפילוסופיה המאוחרת שלו, זה איך לגרום לכך שהדעות שלך אתה לא משחית, אתה לא שם, מנחית על החברה, מכריח על החברה. איך אתה בעצם מבודד בתוך עצמך את הדברים הפוליטיים, הדברים האישיים, האמוניים. אנחנו נעצור כאן. יש שאלה משותפת.